הוא אגב בשבת האחרונה הוא ראיין את יואל הר שפי שהיא העורך דין שלנו במאבק המשפטי. הוא ראיין גם את יגאל בן נון שיושב מימיני, והוא ראיין גם אותי בקשר למאבק המשפטי שלנו. והמאבק המשפטי שלנו למעשה ניצא את דרכו, משום שבסופו של דבר הגענו לנקודת הסיום של המאבק המשפטי. אבל הנקודה בעצם המרכזית היא שהמאבק שלנו המשפטי היה אמור להיות קולב למאבק פוליטי ציבורי, כדי שאנחנו נדבר על נושאים שהם הנושאים שאנחנו רוצים לשים למרכז הדיון הציבורי, וזה ניהול ישראל כמדינת לאום ישראלי. או מה שכל כך אוהב יגאל בן נון לומר, רפובליקה ישראלית. רוב מדינות העולם המתוקנות הן רפובליקות, כלומר יש להן טוב כללי משותף. ובישראל, לצערנו הרב, אין את הדבר הזה. עד שיבוא ג'לאל, אני אומר כמה מילים בנושא ראייתי אני את הסוגיה הזאת. ואני רוצה לומר, משום שאני כותב כיום ספר מחקר בנושא מדע המדינה על ישראל כמדינת לאום דמוקרטית, ואני טוען שזו אנומליה לראות אותה ככזו. ובספר המחקר שאני עושה, שבמידה רבה המאבק של אני ישראלי תרם לי, הגעתי למסקנה שישראל איננה לא מדינת לאום ולא מדינה דמוקרטית. המאבק של אני ישראלי בעצם היווה מבחינתי מיה לקמוס לוקח את זה, משום שבית המשפט העליון קבע שאין בנמצא לאום ישראלי, ולא רק שאין בנמצא לאום ישראלי, אלא הפרקליטות טענה בשלב הראשוני של המאבק המשפטי שהתביעה להכרה בלאום ישראלי חותרת תחת אושיות המדינה. כלומר, אנחנו בקיצור תנופיה של טרוריסטים אידיאולוגיים חתרניים שמסכנים את המשטר. מבחינה מסוימת אפשר להגיד שזה נכון שיש לנו ביקורת מאוד עקרונית וחריפה, אבל אם נסתכל לעומק בעצם נגיע למסקנה שהביקורת העקרונית והחריפה שלנו בעצם מבטאת את הנורמה המקובלת במערב הדמוקרטי, שהלאום הוא לאום אזרחי, אזרחי כמובן תרבותי, של כלל אזרחי המדינה שנמצאים בטריטוריה של אותה מדינה. ועוד שישראל המצב הוא לגמרי שונה. כדי להגיד לכם כמה שישראל המצב שונה, אני ברשותכם אקריא לכם את מה שאמר דוד בן גוריון שהביא את חוק השבות, והביא את חוק השבות, שנחקק חוק השבות בשנת 1950. למעשה חוק השבות וחוק האזרחות שניהם הם עומדים במרכז החשיבה החוקתית האנומלית של ישראל כמדינת לאום דמוקרטית. ומדוע כך? שימו לב איך דוד בן גוריון מסביר מדוע חשוב חוק השבות. הוא אומר, חוק זה קובע שלא המדינה מקנה ליהודי חוץ לארץ זכאות להתיישב במדינה, אלא זכאות זאת תבועה בו באשר הוא יהודי. במילים אחרות, מי שריבון הם האינדיבידואלים היהודים באשר הם נמצאים. לא המדינה היא נותנת, אלא הם מיסודה יש את הזכות הזאת. באשר, אלא זכות זאת תבועה בו באשר הוא יהודי, אם רק יש מרצונו להצטרף ליישובה של הארץ. במדינת ישראל אין ליהודים זכות עדיפה על אזרחים לא יהודים, שזה כמובן לא מדויק בלשון המעטה מבחינת זכויות, אם מדברים גם על חקיקה קיימת. מדינת ישראל מושתתת על שוויון גמור בזכויות ובחובות של כל אזרחיה. מתחשב בעובדה שאת המשפט הזה אמר מי שהשתית ממשל צבאי על ערבי ישראל עד 1966, הייתי אומר שזה משפט שהוא קצת נראה תמוח. אין המדינה נתנה ליהודי הגולה הזכות לשוב, זכות זו קדמה למדינת ישראל. שוב, אותו רעיון. והיא שבנתה את המדינה. עכשיו שימו לב
במשפטי מפתח שקשורים לתפיסה שתוקקת אותנו וטוענת מה אתם רוצים, ישראל מדינת הגירה, יש שם מדינות הגירה עם חוקי הגירה, יש שם מדינות שיש להם חוקי הגירה לאוכלוסייה האתנית שלהם, ישראל השנה קרו את גרמניה למשל, יוון וכולי. זה מופיע בספר של רובינשטיין ואלכס יעקובסון למשל. אז כדי להגיע לזה, בואו נמשיך ונקרא הלאה. אין חוק השבות מסוגי חוקי הגירה הקובעים באילו תנאים לקבל את המדינה מהגרים ובאילו סוגים. חוקים אלו קיימים בהרבה ארצות והם משתנים מזמן לזמן לאור החליפות והתמורות הפנימיות והחיצוניות. כלומר, בדיוק למודע שיש מדינות שיש להם חוקים שמתייחסים לתפוצה אתנית של, של אותן מדינות, למשל גרמניה. אבל הוא אומר, זה לא הסיפור. חוק השבות אין לו דבר עם חוקי הגירה, זה חוק התמדה של ההיסטוריה הישראלית. חוק קובע עקרון הממלכתי שבכוחו הוקמה מדינת ישראל. שימו לב עכשיו למשפט הבאה, זכותו ההיסטורית של כל יהודי באשר הוא לשוב ולהתיישב בישראל. חוק האזרחות משלים את חוק השבות וקובע שבכוח עובדת עלייתו לישראל נעשה יהודי אזרח במולדתו ואינו זקוק לשום עובדה פורמלית נוספת, לשום תנאי אחר, מלבד רצונו להשתקע במדינה ולחיות את חייו בה. שני חוקים אלו, כלומר חוק השבות וחוק האזרחות, מהווים את מגילת הזכויות, צ'רטר ולעז, המובטחת לכל יהודי הגולל במדינת ישראל. ואם נאמר כמה מילים בהקשר הזה... לכל יהודי הגולה במדינת ישראל. ואם נקדים ונאמר על נושא של שבות, חוק השבות, הרי עוזי אורנן, יושב מצידי, הוא ניהל מאבק שמופיע גם כחלק מאבק בספר המשפטי, כי הספר המשפטי שלנו חופל שני מאבקים, המאבק של עותרי עמותת עם ישראלי להכרה בלון ישראלי, ותביעתו של עוזי אורנן יליד הארץ, להיות אזרח מתוקף ישיבה ולא מתוקף שבות. תחשבו רגע, האם יעלה על הדעת שבמדינה עם לאום הגמוניאלי, בהנחה שיש עוד לאומים, הלאום הגמוניאלי טוען שהוא לאום מתוקף שיבה ולא מתוקף ישיבה? הרי זה פשוט סתירה עניינית פנימית, זאת אומרת כל לאום הוא רואה את עצמו כלאום של הטריטוריה שבה הוא יושב. עוזי אורנן נולד ב-1923 בארץ, בתקופת המנדט, וברור שמבחינתו הוא יליד הארץ. עכשיו הוא גם ראה את עצמו כמי שהיה כנעני כעברי, זאת אומרת הוא כבר בשלב, גם בגיל צעיר יחסית, בידל את עצמו במובן זה שהוא ראה את עצמו כעברי, למרות שאגב צריך לדעת שבתקופת היישוב העברי, בתקופת המנדט, היישוב, כלומר, ראה את עצמו עברי ולא יהודי. כלומר, הייתה הבחנה בתפיסה העצמית הקולקטיבית, שאנחנו משהו אחר, שונה מיהודי הגולה, אנחנו משהו חדש, שאפשר להגיד, מעין עובר ללאום חדש. ועוזי אומר, אחר נרשם לא כמו לאחרים, לאום עברי. בשלב מסוים, אגב, הייתה פסיקה שעברי ויהודי זה אותו דבר, אז עוזי אמר שאם זה אותו דבר אז אני ישראלי. וזה היה שורש והתחלה של המסע לתפיסה של לאום ישראלי. עכשיו, מה שאני רוצה לומר ולסכם לפני שג'לאלי יגיע, שבעצם חוק השבות וחוק האזרחות מבטאים את האנומליה של ישראל, משום שאין הכרה בישראל כמדינת, כאומה חדשה, כן? שאזרחיה הם שייכים אליה מתוקף זה שהם יושבים בה. כלל האזרחים מהווים את הלאום הישראלי, אלא על, לא משלם כמה דורות יושבים, מי שמוגדר יהודים, הם זכאים לאזרחות מתוקף זה שאפשר להכין להם את חוק השבות, שזה דבר פשוט לגמרי לא נורמלי. שמעניין שדרך אגב בספרות של מדעי המדינה שאני קורא כמעט לא מתייחסים לזה. יש הרבה מה לומר, כי אני גם עושה עכשיו במחקר על הנושאים האלו, אבל מה שמעניין הוא
נקודה נוספת. בסך הכל, התפיסה שלנו היא תפיסה שבה מנרמל את ישראל כמדינת לאום, כמדינה דמוקרטית. לאספות ולחוגים ולפאנלים שאני ישראלי באים עשרות בדודות. כלומר, התפיסה הזאת היא נתפסת כדבר שבשולי השוליים, כדבר לפי בית המשפט, לפי פרקליטות המדינה, היא תפיסה לא לגיטימית בכלל, כי אנחנו פותרים תחת אושיות המדינה. כלומר, במילים אחרות, אני תכף אספר בדיחה אולי שתבין את זה, אנחנו שמיעוט קטן שמהווים את הביטוי לנורמליזציה של ישראל, נתפסים כלא נורמליים. ולצורך בדיחה, סיפרתי על בן גוריון, אז בן גוריון מגיע לבית חולים פסיכיאטרי, יוצא אליו מישהו, אז בן גוריון לוחץ את ידו ואומר, שלום, אני בן גוריון, אני ראש הממשלה, אז אומר לו, גם אני התחלתי ככה. אז הבעיה שאנחנו לא התחלנו ככה, אנחנו מאוד רחוקים להתחיל במשהו, וזה מביא אותי לעניין שאני עוסק בו, וכדאי לשים עליו את הלב, מה ישראל בפועל, מה מהותה. ואם אנחנו נתחיל, וזה עולה גם בדיונים במדע המדינה ובסוציולוגיה, והביקורת בדרך כלל שנתפסת כרדיקלית ביותר רואה ישראל כסוג של אתנוקרטיה, כלומר של שלטון, מדינה, שהיא מיועדת ומנוהלת על ידי קבוצה אתנית לטובת האינטרסים שלה, כאשר מכאן נובע שיש היררכיה של זכויות לכל מי שלא שייך ללאום האתני שלה. וללא ספק מודל של אתנוקרטיה הוא סותר את הדמוקרטיה הליברלית שאלכס יעקובסון ואמנון רובינשטיין חושבים שקיימת בישראל. ואגב, סמוכה הוא מסכים שבישראל אין דמוקרטיה ליברלית. ומכיוון שהוא חושב שישראל יש בה משהו, אז הוא מדבר על דמוקרטיה אתנית. ולכן הוא מציג מודל שהוא פחות מתקדם לעומת הדמוקרטיה הליברלית, אומר שזה מודל שקיים ישראל בעוד מדינות. מבחינה זאת, התפיסה של אורן יפתחאל שדבר שישראל היא אתנוקרטיה, היא הרבה יותר רדיקלית, והיא בעצם מבטאת מה שאני חושב שיותר קרוב להיות. אז עד כאן, ואם יש שאלות, אני מוכן... הספר. טוב, עד שיגיע המנחה שלנו, איוב ג'לאל, אז כך. בסופו של המאבק המשפטי שלנו, פותחנו ספר שנקרא על הלאום והאזרחות, שזה הספר שאני מחזיק ביד. לא כל אחד יכול לקבל את הספר עם הסימנים שאני שמתי. הספר נמצא באינטרנט, דרך האתר שלנו, הפייסבוק שלנו, הפייסבוק אני ישראלי. הספר נקרא על הלאום והאזרחות, מסמכים ממאבק משפטי בישראל, ועריכת יואל הר שפי ויוסף בן משה. הוצאת עמותת אני ישראלי, יצא בינואר 2018 וחולק לכך א' הלאום, שזה המאבק לתביעה להכרה בעולם ישראלי, והחלק השני זה המאבק של עוזי אורנן לקבל אזרחות, האזרחות כך בית האזרחות, לקבל אזרחות מתוקף זה שהוא יליד הארץ, מזרח הארץ, ותחו תושבות מתוך זה שהוא יושב בארץ. אנחנו גם מוכנים, לא יצאו הרבה ספרים, אבל אפשר במחיר של 200 שקל לרכוש ספר כזה, אופרה הביאה שני ספרים, ואפשר לגשת אליה. אם יש שאלות או משהו, טוב, אז עוזי, רשות הדיבור. כן. סליחה, אני רוצה רק הערה אחת קטנה מכל מה שאמר יוסי. וזהו שכאילו, יש גם בכל ימי ארצות אחרות חוקי ההגירה שנוגעים לעניין האתני. הם מביאים בתור דוגמה את גרמניה. אז כשמסתכלים יותר על החוק הגרמני, הוא נוגע לשלושה דורות.
אם אדם יכול להוכיח שהוריו וסביו היו גרמנים במצעם, אז הוא מקבל אזרחות גרמנית, לא מעבר לזה. ולכן זה לא דומה בכלל למצב שטוענים לגבי ישראל, שאולי זה אגדות, אולי זה, יש לזה יסוד, אבל אי אפשר להוכיח. אדם יהודי לא יכול להוכיח שהוא צאצא של יהודים. הוא לא יכול להוכיח את זה, זה לא ניתן. אין דבר כזה. וההשוואה אלה לחוקים האחרים, שכאילו זה גם כן דברים שמדברים, גם אתמי, שנמצאים בחוץ לארץ, הם מוגבלים בדבר שאתה יכול להראות אותו ממש. אתה יכול לדעת מי סביך ולומר איפה הם נולדו בגרמניה ואיך הם היגרו לסיביר. אבל לא מעבר לזה. לכן מה שכתבו רובינשטיין ויעקובסון זה דבר שקר. זה לא אותו דבר וצריך להבחין בין זה ובין מה שמייחסים אותו לרעיון הזה שכל יהודי הוא מתוקף היותו יהודי הוא נהפך לאזרח. זה לא היה ולא נברא. זה לא קיים בשום מדינה בעולם ולא יכול להיות קיים מטעמים טעמים מהותיים. אתה לא יכול לדעת מי היו האנשים שאתה צאצא שלהם. ויכול להיות שזה אולי אתה צאצא של כוזרים או של יודע סתם מתייעדים שהתייעדו. אתה לא יכול להוכיח כלל שהוריך באמת צאצאים של אלה שכביכול הוגלו מהארץ בזמן הרומאים. אני רק רוצה לחדד שנייה את דבריו של עוזי ולומר שבגרמניה ההתייחסות היא לא רק למה שנקרא ללא אתני, מדובר על פליטים, פליטים. ואילו בקשר ליהודי מדובר כל יהודי באשר הוא יהודי. כלומר, זו גישה הרבה יותר גורפת. אגב, בגרמניה גם בעקבות החקיקה של השמאל והירוקים הם צמצמו את ההתייחסות הזאת. ולכן, מבחינה זאת, ישראל היא נמנית מדינה יוצאת דופן בתפיסה שלה שבאה לידי ביטוי בחוק השבות ובחוק האזרחות. בסוף הצבעת, כן. כן, בנושא הזה, ממש אתמול קראתי שהרבנות הוא עכשיו דורשת את הטסט DNA שהוא יכול להראות, כן, את הקו של אימא וקו של אבא וכאילו העיקר שזה יהיה קו של אימא, זה כאילו הטסט הזה הוא מאשר כאילו לגבי מידע כזאת של כמה אלפים קודם. מה שאת אומרת, כי אני מכירה, אנחנו כולנו מכירים, זה לא הרבנות, זה משרד הפנים בישראל. אנחנו מכירים מקרה של זוג שהאבא הוא ישראלי, האימא איננה ישראלית, ואז כדי להוכיח שהוא האבא הוא צריך להביא DNA למשרד הפנים. הוא נשוי לאישה הזאת כמה שנים, יש להם ילדה משותפת, רוצים לתת לילדה, להביא אותה לארץ כעולה חדשה. משרד הפנים אומר לו, קודם כל בדיקת DNA לראות שזה באמת האבא, זאת אומרת, עד כדי כך זה במילה. זה פרקטיקה שהיא לא חד פעמית, היא מוכרת... אז מה, זה שזה לא חד פעמית, מה זה אומר? אז לא. זאת אומרת שהאמירה הזאת היא אמירה נוספת. גם הרבנות לא קחו בקו הזה, ובמשרד האג'נדה הזאת... הנה, עכשיו אתם אומרים שאין סימן שיכול להוכיח שאתה יהודי או לא יהודי, אבל הרבנות... מצא את הסימן הזה, כאילו, בטוח... אדם מחפשים את הגנים היהודים, דרך אגב. גנים. גנים. אבל הרבנות... כן, פרופסור גזי. נראה לי שיש פה בריחה מדברים מובנים מאליהם, שקשה לי להתייחס אליה. קודם כל, שיבה פירושה לעורר מחדש ישיבה. שיבה בנויה על ישיבה, לא להפך. ולכן, כשאוזי אומר, אני פה בזכות הישיבה ולא שיבה, זה נראה לי מוזר ביותר שאומרים לו, לא, אתה, יש לך ישיבה, שיבה כי אין ישיבה. בלי ישיבה אין שיבה. זה כל כך מובן מאליו. אנחנו טוענים שזאת ארץ אבותינו. זאת אומרת שיש לנו פה זכות ישיבה. שהשיבה היא עירוב מחדש ישיבה. זה היהודים אומרים. זה אומרים גם. איך אומרים, אין אלוהים ואימא של אלוהים מרים, כן. אין אלוהים והוא נתן לנו את ארץ הבחירה. זה הכל דיבורים חסרי שחר, שזה סתם
האנשים שאומרים את זה לא מתכוונים להם. ניקח ארצות הגירה ממש, ניקח ארצות כמו אוסטרליה, ניו זילנד, ארצות הברית. האם מישהו מערער על זכותם של האוסטרלים להיות אוסטרלים כיוון שהם אנגלים או בריטים במוצאם? זה גרוטסק. החוק הבינלאומי מכיר במצבים כמו שהם, סטטוס קוו, והחוק הבינלאומי יש לו בעיה חמורה מאוד, כי הוא חייב להכיר בכיבוש כעובדה קיימת. כי אם לא מכירים בכיבוש, לא מכירים בשום מדינה, כי כל המדינות שאנו מכירים מקורן בכיבוש. זה ברור מאליו. ולכן ההיסטוריה היא קודם כל לא רלוונטית. ההיסטוריה היא לא רלוונטית. אנחנו מדברים על ארץ אבות וחזרה לתנ"ך וכן הלאה, ומדברים על זה אתאיסטים כמו בן גוריון. כששואלים את בן גוריון מי הוא יהודי, הוא לא יודע, הוא אפילו העלה את השאלה הזאת וכתב מכתבים לכל מיני אנשים חשובים בארץ ומחוץ לארץ שיגידו לו מי הוא יהודי. כיוון שברור שהחוק היהודי באשר למי הוא יהודי לא מקובל בישראל. אני רוצה להגיד שוב, אלה שטוענים שהרבנות הולכת לפי דת ישראל לא יודעים מה הם מדברים. הרבנים כאן הם לא יהודים. זה צריך פעם אחת לתמיד להודיע שהם לא יהודים. לפי הדת היהודית יש כלל אחד החשוב ביותר, כיוון שנטמע. כמו שליהודי באופן מסורתי שהולך לביתו של יהודי אחר, אסור לשאול אם האוכל כשר. לפי היהדות אסור לשאול אם האוכל כשר. כן, כשיהודי מתחתן עם יהודי, אסור לשאול אם הוא באמת יהודי. אסור לפי הדת היהודית לבדוק בציציות. זה דבר ידוע מאוד, והרבנים כל הזמן רק בודקים בציציות, ורק עושים את זה כדי להאדיר את כוחם. אין לזה שום קשר עם אלוהים. אני באמת שואל, האם האנשים האלה באמת מתכוונים שאלוהים חייב תודה לרב לאו, שהרב לאו משקר כדי להציל את כבודו של אלוהים? מה היה אלוהים עושה אם הרב לאו לא היה משקר בשביל להציל את כבודו? אתם לא רואים את הדברים שעומדים מול העיניים ונכנסים לפרטי פרטים שאין להם שום קשר לעובדות הבולטות ביותר? הטענה של נורמליזציה היא שאזרחות ולאומיות שווים ודת איננה מרכיב של זה. ניקח את גרמניה. בגרמניה יש בעיקר קתולים ופרוטסטנטים, רוב הפרוטסטנטים בצפון ורוב הקתולים בדרום, אבל זה רק עניין עובדתי, אתני, זה לא שייך בכלל לצד הפוליטי. גם כאשר המפלגה הנוצרית הייתה בשלטון בגרמניה, גרמניה הייתה מדינה חילונית. אילו ישראל היא מדינה דתית, וצריך לראות את ההבדל. זה לא שיש פה מפלגות דתיות, שיש אנשים דתיים, אלא שמשתמשים בדת כמרכיב לשייכות. למה עושים זאת? כדי להפלות את הלא יהודים. תמיד יש השאלה בפילוסופיה משפטית, לא רק כל ההיסטוריה, שהיא בלטינית קוי בונו. מי הנהנה מהכלל הזה? אני לא כל כך מקבל את זה, כיוון שמה שהוכח שהאפליה עולה ביוקר לא רק למופלה, אלא גם למפלה. ולכן כשהמפלה לטובת עצמו, הוא טועה. ולכן צריך להגיד לא במי זה טוב, אלא מי חושב שזה טוב לו. ואנחנו חושבים שטוב לנו לנצל את הפלחים המוסלמים שדורשים שהם נשלם בעד העגבניות שלהם פחות מאשר לשלם בעד העגבניות של חקלאי יהודי. וזה כדי להצדיק את קיום ישראל כזכר לשואה. צריך פעם אחת להגיד, הדברים האלה הם כל כך חסרי היגיון שאסור להתווכח עליהם. פשוט אסור להתווכח. כל הוויכוחים האלה הם בזבוז זמן שמטרתו להשאיר את הסטטוס קוו. הפרט החשוב ביותר הוא שיש פה תושבים מקומיים שלפני הציונות ישבו פה, ויש פה גם מוסלמים שבאו מאחורם בעיקר בגלל המפעל הציוני. אין ספק שהמפעל הציוני הגדיל את אחוז התושבים המוסלמים בארץ ישראל המנדטורית. זאת עובדה שצריך לדעת את זה, וצריך לקבל אותם כמו שמקבלים את האחרים כעובדה קיימת, ולא להיכנס להיסטוריה מכיוון שאסור, ולפי החוק הבינלאומי אסור להיכנס להיסטוריה, כי בהיסטוריה כל כמה שהולכים אחורה הדברים נעשים יותר מכוערים, יותר בלתי אנושיים, יותר אכזריים. ולכן צריך לדבר על המצב כמו שהוא, ולשאול למה אנחנו רוצים להפלות את הישראלים הלא יהודים. למי יש רווח בזה?
ואני חושב שאם ניקח את זה ברצינות, נראה שאין לנו אפשרות. המחיר של האפליה הוא גבוה מדי, גם למופלה וגם למפלה. תודה. המנחה ג'לאריו. אז אני אתחיל בשאלות הקשות ישר. לאום ישראלי, אנחנו מדברים על מדינת ישראל שמגדירה את עצמה כמדינת הלאום היהודי. אז אני אתחיל בשאלה הכי בסיסית. קודם כל, האם קיים, בואו נדון האם קיים לאום יהודי, ואז נדון האם המדינה צריכה להיות מוגדרת ללאום יהודי או ללאום הישראלי. אבל האם קיים לאום יהודי? ואם אתם רוצים גם להתייחס לאנשים שאולי לא בקיאים בהגדרות, מה זה לאום? גם אני אשמח ש... אבל בקצרה, בשביל שנדע להתקדם מכאן. אז אני אעבור לכל אחד מכם, כי בוודאי לכל אחד יש את התשובה המיוחדת שלו. ג'לאל, אני רוצה להגיד לך, אנחנו, חלק מהדיון שלנו היום הוא אולי בגלל חוק הלאום, שמבחינתי הוא חוק שהולך בעקבות המאבק שלנו. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על חוק הלאום, שכאילו מקבע את העובדה שיש כאן שני לאומים, אז קודם כל תודה פרופסור אגסי, החוק הזה קיים כדי להפלות קבוצה אחרת. עכשיו, כתב השבוע צבי בראל בארץ, אני הבאתי, ציטטתי אותו, נוצרה בארץ איזו קבוצה של אנשים, אני חייב לצטט לכם את ההאשמה הזאת, אחר כך להפריך אותה. הוא כותב, יש לנו ציבור שרובו טעם את טעמה המתוק של עליונות יהודית, שנוח לו בחממה הגזענית שטופחה בשקידה על ידי הממשלה, ושהדמוקרטיה שלו אינה מכירה בלגיטימיות של דעה אחרת. זאת אומרת, כאן הוא שם את האצבע ישירות, יש כאן ימין ישראלי, שהחליט שללאום היהודי, או מי שמגדיר את עצמו כיהודי, יש זכויות יתר. אז אני בעוונותיי בדיוק קורא ספר היסטוריה של הציונות. מצאתי בעמוד 167, כותב יוסף גורני, יוסף גורני כותב, אנחנו נמצאים עכשיו ב-2019, כן? 1919 הגיע לכאן משלחת של פועלי ציון, שזה בעצם החלק הכי, הוא חלק שמאלי, זה הסבתא של מפאי, כן? האמא של אחדות העבודה. והיא בדקה מה קורה כאן, היהודים היו אז בערך 10%, פחות מ10% מהאוכלוסייה המקומית, השואה עוד לא קרתה, הנכבה עוד לא קרתה, המשלחת הזאת של פועלי ציון אחדות העבודה הסיקה את מסקנותיה, מה צריך לעשות כאן? העיקרון הראשון, הזכות הלאומית היחידה על ארץ ישראל היא של העם היהודי, ולערבים מגיעות זכויות אזרח מלאות, הן כתושבי הארץ והן כלאום החי בארץ שאינה שייכת לו על פי החוק הבינלאומי, מכאן זכותם בהווה לתבוע אוטונומיה לאומית כמו היהודים, זכותם בעתיד כשיהיו היהודים רוב בארץ ליהנות מכל הזכויות של מיעוט לאומי. אם זה מהדהד קצת את בגוריון שהוא לא במקרה היה פועלי ציון וגם אחדות העבודה, אז זה לא במקרה. זאת אומרת, מה שיש לנו כאן, והמילה שקר הוזכרה כאן יותר מפעם אחת, אתה לא, אתה פספסת את מה שאמר יוסי, אנחנו גדלנו פה, ורובנו, זאת אומרת, כל מי שעדיין לא הגיע לגיל 70, גדלנו במדינה הזאת, גדלנו על שקרים. גדלנו על מדינה שהיא כביכול דמוקרטית, אבל למעשה הקימה אותה קבוצה אתנית, כמו שקוראים לה בחוץ לארץ, שבאה מהיידישלנד, ובעיקר אנשים שלא היו ערבים במוצאם, אחר כך הם הביאו לכאן גם ערבים יהודים, אבל זה כבר סיפור אחר ופרשה אחרת. אבל מה שקורה כאן, כל התפיסה הזאת של מה שאתה קורא לאום, זאת קהילה, שהחליטה לקחת את הרעיונות האירופיים שהיו, שלא היו נוחים לה, שנדחקה החוצה מאותו יידישלנד שהייתה מזרח אירופה המאוד, שהתחילה להיות קיצונית במושגים שלה, והיא הגדירה את עצמה, נתנה איזושהי הגדרה עצמית. וכמו שהמקרה של עוזי אורנן מגלה, הדרישה שלו לחשב לאזרח על פי זכות ישיבה ולא על פי חוק השבות, המדינה אמרה לו, לא, אתה יהודי. זאת אומרת, ליהודי אין זכות להגדרה עצמית. היהודי לא יכול להגדיר את עצמו. מה שהרב אומר לך, אתה יהודי, אז אתה אזרח מכוח של חוק השבות. הלאום הישראלי הוא סוג של פיקציה, הוא סוג של קהילה שקוראת לעצמה שרוצה פריבילגיות. ויש לזה אפקטים סוציו-אקונומיים, וזה קשור לסיבה שהיהודים היו גם קבוצה סוציו-אקונומית, גם במזרח אירופה, וגם לא בטרה, גם בארצות האסלאם. אז כל הנושא הזה צריך להסתכל פעם אחת לפיל שעומד באמצע החדר. יש כאן קבוצה שרצתה זכויות יתר, אומר פרופסור אגסי בצדק, זכויות היתר האלה הביאו הרבה נזק, הרבה אנשים מתים מזה, מפסידים מזה, אין להם את השירותים שהמדינה צריכה לתת להם. אבל בסופו של דבר הרעיון היה
להשיג משהו על חשבון מישהו אחר. זה כבר היה. אני אחדד את השאלה גם, תרזי. נניח שאנחנו מדברים על לאום ישראלי, אבל האם הוא מתקיים בד בבד עם לאום יהודי ולאום ערבי? השאלה פה היא יותר ברורה. אם בעצם אנחנו, ואני שואל עוד פעם, אנחנו מכירים בלאום היהודי, ואתה מבין שיש זכות בעצם, אז על זה קמה המדינה, זכות להביא את היהודים מהעולם, אם קיים לאום כזה. לכן אני מחדד את השאלה ואומר, האם בעצם לאום ישראלי ישלול את הלאום היהודי או הערבי או אחרים שנמצאים פה? ואם קיים לאום יהודי, למה שאתה לא יתקיים בד בבד עם הלאום הישראלי? אז אני פשוט רוצה לעבור על ברורה שאלה או שאלה? אני רוצה בכל זאת לעשות לעניין של הלאום היהודי ולומר שאם אני קוראים בצורה ביקורתית את ההיסטוריה, יש מצב מאוד מעניין. הרי שהרצל רוצה לכנס את הקונגרס הציוני הראשון, איפה הוא יצא להתכנס את היהודים? הוא יצא להתכנס במינכן. למה הוא לא התכנס במינכן? משום ש86 מתוך 88 הרבנים החשובים של גרמניה אמרו, אנחנו גרמנים בני דת משה, לא נסכים לפגוע במדינה וכו' וכו'. מה זה, התנועה הציונית, כן? וכמובן, זה הוסק לבאזל. סליחה, לא נסכים לפגוע במדינה? אנחנו גרמנים, מה פתאום ציונים, מה פתאום ל... לא נסכים לפגוע במדינה. אנחנו לא מוכנים לפגוע ב... אנחנו גרמנים למדינה שלנו. מה, אז אנחנו גרמנים בדת משה. זה שמרגיש כאומה נפרדת. ברור, לא כאומה נפרדת, אנחנו גרמנים בדת משה. ועכשיו, מה סיפרת, זה הטענה של האנטישמי, טענה קלאסית, שזה לא... תגיד, אני יכול גם להסתדר לבד. לפעמים, לא תמיד. עכשיו, כשאנחנו מדברים על התנועה הציונית, התנועה הציונית לא הייתה התנועה הלאומית של העם היהודי, זה שקר. משום שאם הייתה תנועה לאומית של העם היהודי, כלומר תנועה יחידה, היא לא הייתה יכולה במצב שהיא נאבקת בקרב היהודים בתפיסות אחרות. הרבה יהודים ראו את עצמם כאורתודוקסיה, בכלל לא הסכימו לתנועה הציונית, בכלל לא הסכימו שיש מצב שאפשר לדבר על חתירה להקמת מדינה בארץ. זה נראה להם דבר שנוגד את היהדות, דבר, קבוצה אחת. קבוצה שנייה זה אוטונומיסטים, שהיו להם גם מפלגות. והייתה להם מפלגה גם גדולה שנאבקה קשות ביהודים הציונים, ואפילו הייתה להם הצלחה, אפילו בשלטון המקומי, למשל בוורשה, הבונד. הבונד, ואם אתם זוכרים את גטו מרד ורשה, זוכרים כמובן את מרדכי אנילביץ', אבל מי היה הסגן של מרדכי אנילביץ'? מרק אדלמן. מה היה מרק אדלמן? הוא היה בונדיסט. הוא היה גיבור לאומי פולני שקיבל את נשר הכסף, אם אני לא טועה, איתוג, הצטיינות או הערכה הכי גבוה בפולין. זאת אומרת, יש לנו עוד קבוצה. הייתה גם בהסתדרות טריטוריאלית והיו גם קומוניסטים, כמובן. אם לוקחים את המפלגה הקומוניסטית לתקופה מסוימת, אז הבדיחה היא נודעת, הבדיחה מספרת שאמרו שאם לנין יצא בחדר נוכל לעשות מניין. אם רובם היו יהודים. כלומר, היהודים לא הייתה תפיסה של לאום אחד ליהודים, והיו כיוונים אידיאולוגיים שונים. זה דבר ראשון, דבר בסיסי. אבל אנחנו מתחנכים שישראל היא מדינה באה ממש את העם היהודי את זכותו. כמובן שזה לא נכון. לא נכון. המימוש בא לידי ביטוי בצורות שונות, כפי שאנחנו רואים. עכשיו, חוק הלאום הוא לא רק של חוק... א', חוק הלאום ממשיך את התפיסה הקיימת. ב', הוא מחמיר אותה כי זה חוק יסוד. ג', הוא חוק המטומטם בגלל שהוא מוסיף דברים שמי שכתב אותו לא מבין מה שהוא כותב. שם בחוק הלאום מדובר על כך שזכות המימוש הלאומית, אבל גם הדתית וההיסטורית של העם. מה זה זכות מימוש דתית של העם? אני רוצה להבין. יש דבר כזה בכלל? זה מופיע באיזושהי חוקה? הרי הדברים האלו מגיעים מרוב זה שרוצים שישראל תהיה אתנוקרטיה בצורה הכי חדה שיש, ממציאים כל מיני המצאות שלא קיימות בשום דבר, בשום שיח של מדע המדינה. עכשיו לגבי לעניין הישראלי. אני יודע כי התשובה היא די מורכבת. מכיוון שישראליות היא לא העבריות, מתוקף זה שהייתה תנועה כנענית,
הייתה גם ביטרה תפיסה של עבריות של משהו לאומי, טריטוריאלי, שצומח תרבותי פה. וכנגד זה היה חינוך היהודי. כי חששו מזה. אבל עדיין זה קיים באיזושהי צורה. ואם נסתכל ברמה אובייקטיבית, הרי במבט אובייקטיבי אפשר להגיד שיש פה לאום ישראלי, לאומה ישראלית אפילו. זה ברמה אובייקטיבית החיצונית. לעומת זאת, אם נסתכל בשיח הקיים, נראה שזה דבר שמשפטית, זה אפילו לא לגיטימי לדבר על לאום ישראלי. כלומר, יש פער גדול מאוד בין האינטרסובייקטיבי לבין האובייקטיבי. וזה מראה לנו שהמצב מאוד מורכב. הבעיה הנוספת היא שמי שמדבר במונחים של לאום ישראלי ולא שייך לקבוצה הזו, ניקח אחד כמו א' ב' יהושע, אז אצל א' ב' יהושע, הלאום הישראלי זה היהודי הטוטלי, ונכון, הנתון שמאס, הוא פוגע בשלמות הזהות הלאומית של א' ב' יהושע, איש השמאל, האידיאולוג של השמאל הציוני. אצל, מבחינה זו, וזה אני דבר שכתבתי כבר הרבה זמן, וזה מתחבר לדברים שאופרה אמרה, אני טוען שהתפיסה הקונסטיטואלית בישראל, התפיסה הציונית, היא ימינה בימין באירופה. אצלנו הקונצנסוס הוא פשוט, תקראו לזה גזעני, תקראו לזה קיצוני, הקונצנסוס עצמו הוא קיצוני והוא לא נורמל. זאת הבעיה. נכון, מאוד. אז נחדד את זה, כן. עוד גם. אני אתה מדלג עליי? לא, אני לא מדלג עליי. אנחנו מבחינים את המבוגרים. אני היסטוריון, אבל ההיסטוריה לא צריכה לקבוע את זהותנו. אני ממשיך את דבריו של פרופסור אגסי. היסטוריה זה סיפור. היסטוריה זה סיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. הסיפור הזה הוא וירטואלי. הוא יכול להשתנות. הוא יכול לקבל משמעויות שונות אצל אנשים שונים, אפילו אצל היסטוריונים שונים. לכן, ההתבססות על ההיסטוריה היא מסוכנת ביותר לגבי קריאת זהותנו. ואני רוצה להבהיר את הדברים. היום העולם מחולק, אני עושה את זה בצורה הכי פשוטה שיכולה להיות, כדי שאנשים יבינו. אם לא, אנחנו נסבך אותם בכל מיני הגדרות שאף אחד לא יבין מימינו או משמאלו. העולם היום מחולק למדינות של אזרחים. זה מה שקיים, לטוב או לרע. המגמה היא לגלובליזציה, זאת אומרת לשיתוף פעולה בין מדינות, בין אזרחים של המדינות, כדי לחיות, כדי לקדם את העולם. ואנחנו שוכחים שהעולם שלנו היום שונה לחלוטין מזה שלפני 10 שנים. לפני 20 שנה, שלא לדבר על 30-40 שנה, העולם השתנה לחלוטין. ואנחנו צריכים להתקן את עצמנו ולראות באיזה עולם אנחנו חיים. אני לא שותף לפסימיות של יוסי ברנר. רחוק מזה. יש הבדל. שנייה. יש הבדל. יש הבדל. בין השחיתות של הממסד, למשל, לבין המוסריות של העם. יש הבדל. בין הדתה שעושה לנו הממסד לבין האופי החילוני של החברה הישראלית. אם אני משווה, ואני מדייק פה בנושא הזה, אם אני משווה למשל את החילוניים, וסליחה על המילה חילוניים, כי היא עדיין בשדה הסמנטי של הדת, כמו אתאיזם, אבל כדי שהדברים יהיו ברורים. החילוני הישראלי הוא הרבה יותר חילוני מאשר החילוני בצרפת ובגרמניה. יש פער בין ההנהגה בהרבה תחומים לבין העם. והעם הזה בכל התחומים, מוסרית, משפטית, תקשורתית, תרבותית, אומנותית, יותר טוב מאשר היה אי פעם. כי העולם מתקדם, כי זאת מגמה עולמית. אי אפשר לא לשים לב לזה. ולכן, תזכרו מה היה מצבנו לפני כמה שנים. הייתה לנו תעודת זהות. התעודת הזהות היא ישראלית. זה מה שהיה.
הוסיפו עליה בזמנו לאום יהודי. זאת אומרת, עם איזשהו הקשר של דת. אף מדינה בעולם באותה תקופה, כולל ארצות ערב, כולל ארצות ערב, לא רשמו את הדת. לא סוריה, לא עיראק, לא מרוקו, לא כתבו דת מוסלמית. או מדינה אחרת שכתוב בה, באירופה או במקום אחר, דת קתולית או דת פרוטסטנטית. ישראל עשתה את זה, היא מחקה את זה, לא, בצדק. ממש לא מחקה את זה, זה לא נכון, ניגה. תקשיבי לי. אני מדבר על תעודת הזהות שיש לך בכיס. זה נכון, וזה המאבק האמיתי שלנו, אם יש מאבק. וכדי שיהיה ברור, אני נגד לאומים. אם תרצו, אני נגד לאום ישראלי. אני לא מדבר מעל שפת הדיבור, אני מדבר בצד הסטטוטורי. אני נגד לאום. השימוש בלאום הוא שימוש גזעני בעולם המודרני. מי משתמש בלאום היום באירופה או בארצות הברית? הימין הקיצוני, הגזענים. אנחנו צריכים למחוק את העניין של הלאום. המכנה המשותף שלנו הוא אזרחי. יכולים אנשים, אם הם רוצים, להוסיף לעצמם זהויות אישיות, משפחתיות, פרטיות כלשהן. בן אדם יכול להיות ישראלי ולהגיד, אני גם יהודי מבחינת הדת שלי, או מאיזושהי הגדרה של עם אפילו. אין לי התנגדות לזה. שבנוסף לכך אני מרגישה אישה כזהות, מגדרים, שאני לא כל כך באדם, אבל אין לי בעיה עם זה שאנשים יגדירו את עצמם בהגדרות פרטיות, משפחתיות, אתניות אפילו, אתניות וירטואליות. אבל המכנה המשותף היחידי שקיים בעולם הוא האזרחות, ואל לנו ליפול בפח של הלאום. זה נכון, אומרת רומזת אופרה. זה לא קיים בתעודת הזהות, אבל זה קיים במסמכים הפנימיים של משרד הפנים, והם עושים בזה שימוש רע מאוד. בצרפת מה קורה? אפילו בעיתונות. שלא לדבר על המשרדים הממשלתיים, אסור בשום אופן לרשום לא את דתו של האיש, לא את מוצאו האתני, וירטואלי או כלשהו אחר, אפילו לא ארץ המוצא של הוריו. זה מה שאנחנו צריכים לדרוש. למחוק כל רישום של דת, של לאום, או הגדרות אחרות שזה לא בעניינה של המדינה. המכנה המשותף בכל העולם הוא האזרחות. אם אנחנו רוצים להתאים את עצמנו לעולם, ולא להיות איזה שהם מצורעים, ולא להתעסק עכשיו עם מגילת העצמאות ועם דוד בן גוריון, זה עבר. מה שהיה אולי טוב לתקופה מסוימת, לא טוב לנו היום. אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לעולם גלובלי שמשתף פעולה, שיש לו שפה משותפת כלשהי. אם אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו נתנוון. תודה רבה. יוצא רגע להגיד. גם זוכה למחיאות כפיים, ולצערי אני מוכרח לחלוק עליו בצורה פשוטה מאוד. לאום זה לא דבר מנוגד לאזרחות, זה השם הקיבוצי של האזרחים. כל האזרחים ביחד נקראים בשם לאום. כך זה למשל ברוב המכריע של המדינות החברות באומות המאוחדות. כל מדינה כזאת יש לו לאום שהוא נקרא לאום המדינה, ולא חשוב בכלל הדברים הנוספים שיש לכל אחד מהאזרחים. יכולים להיות דתות שונות, שפות שונות, וכל מה שאתה רוצה. אבל כלל האזרחים נקרא בשם לאום. אגב, אני רוצה לומר לכם שלפחות בעברית זה מצב מצוי מאוד,
שאתה לוקח קבוצה של אותו דבר, וכשהם באים ביחד הם נקראים בשם חדש. למשל, אני אומר לכם, ישנה המילה עץ, וכשיש הרבה מאוד עצים, אז לא קוראים להם עצים, אלא קוראים לזה יער. זאת אומרת, כלל העצים, כשהם באים במצב מסוים, הם יער. וכלל האזרחים של מדינה, הם הלאום של המדינה. אין בזה בושה, ולא צריך לחשוש, לחשוב שאסור להשתמש במילה לאום. להפך, יש עוד כמה מדינות בעולם, בהן גם חברות באום, זה נכון, שבשבילם הלאום קשור עדיין לעניין אתני. מה שהיה נכון אולי לפני מאות שנים או אלפי שנים. היום זה לא קשור לעניין האתני. הלאום הוא פשוט כלל אזרחי המדינה. ואם אתה לוקח את הדבר הזה, אתה לא צריך יגאל להתנגד ללאום. צריך שהמושג לאום יהיה ברור לכולנו. וזה מה שאנחנו דיברנו על לאום ישראלי. כלל אזרחי ישראל הם שייכים כבר היום ללאום הישראלי. בית המשפט העליון קבע בפסק הדין שלא התגבש, הם לא קיבלו הוכחה שהתגבש לאום ישראלי. לא צריך לחכות לשום התגבשות. כלל האזרחים גם היום, לא חשוב מה הם מרגישים, מה הם חושבים, באיזה שפה הם מדברים, הם מאמינים בדת או לא מאמינים בדת, הם כלל אזרחי ישראל. כלל אזרחי ישראל זה הלאום הישראלי, בלי שום דבר אחר. לא צריך שום התפרצפות. וזה הדבר שאנחנו הגענו אליו. ופסק דין מוטעה ולא נכון של בית המשפט העליון. אבל הזכות שלנו לקרוא בשם לאום לדבר האמיתי שבכל מדינה הוא קיים, זה זכות ברורה מאוד. לאום זה נוסק על נכון. אין צורך להוסיף לאום על אזרחות. זה לא אין צורך להוריד אותו. אפילו הליכוד מודה שהעם היהודי הוא לא לאום, כיוון שלא מדובר על חוק הלאום היהודי, מדובר על חוק הלאום של העם היהודי. היהודי הצרפתי הוא גם יהודי וגם צרפתי. והיהודי האיטלקי הוא גם יהודי וגם איטלקי. והיהודי האמריקאי הוא גם יהודי וגם אמריקאי, כל כך כך שכאשר פוגעים באמריקאיות של יהודי אמריקאי בנימה כלשהי, הוא הולך לבית משפט ותובע את זכויותיו כאמריקאי, לא כיהודי אלא כאמריקאי. היהודי הישראלי הוא היחידי שלא נאמר עליו שהוא גם יהודי וגם ישראלי, אלא שהוא רק יהודי, וזה היה פסק הדין נגדנו. ועל זה אנחנו מתלוננים, כי לנו נראה שפה יש עוול שאי אפשר לעבור עליו לסדר היום. זאת אומרת, הקושי שאנחנו מצביעים עליו הוא קושי חמור, שגדל והולך, הוא לא קטן, הוא לא ייעלם. הבעיות הללו לא תפתורנה את עצמן, אלא אנחנו צריכים להכיר בעובדה שהמיעוטים הדתיים בישראל הם בני הלאום הישראלי. ופה מדובר על אנשים, זאת אומרת, לא רק על היער, אלא גם על העצים, שהם סובלים מזה שלא מכירים בקיום היער. ותודה רבה. אני רוצה לענות ליגאל, אבל לפני כן רציתי לשאול אותך שאלה, אתה דובר צרפתי, נשן אליטה, מה זה? נשן אליטה, מה זה? זה עברית. זה מבחן אמריקאי? לא, לא, מבחן צרפתי, מבחן צרפתי מבחן. כן, נשן אליטה, בעברית זה גם אזרחות וזה גם לאומיות. כי זו התפיסה הצרפתית, זו התפיסה גם האנגלוסקסית, דרך אגב. זאת אומרת, אין הפרדה בין תפיסת הלאום האזרחי לבין מושג האזרחות. כמובן שאם מדברים רק ורק במושג של אזרחות, כן? אם מדברים על אזרחות המדינה, שאנחנו רק מדינה, כל אזרחיה למשל, יש שנוקטים בשפה הזאת לצמצום לפרוצדורות משפטיות בלבד. וזה לא הנורמה המקובלת בקרב מדינות הלאום האזרחי. משום שמדינות הלאום האזרחי, יש להם תפיסת אזרחות מלאה, יש להם תפיסה תרבותית, שכמובן
קשורה ורלוונטית לכל האזרחים. לכן, איך שיגאל אמר, זה נראה שהוא פשוט מצמצם מדי את השיח. עכשיו, לגבי החילוניות. אני במקרה גם חבר בפורום המורני, ואני גם עוסק בספרי הלימוד שעליהם, על פיהם, לומדים תלמידי ישראל. ואני רוצה רק להקדים ולומר רגע, תשמע, בישראל, חוקי הישות, אם תיקח, אתה לא יכול להינשא בנישואים אזרחיים, שזה הנישואים היחידים של מדינות דמוקרטיות, ליברליות מקבלות. אם אדם רוצה להינשא בנישואים דתיים, זה עניין שלו. גילית את אמריקה. יפה, נכון, גילית את אמריקה, אבל מצדך ישראל המדינה החילונית ביותר, יותר מצפת ויותר וכו' וכו'. כל השפעה שלך היא מופרכת מסודה. לא הקשבת. אני כן קודם כל, רוב האנשים עדיין, יש כאלה שנישאים, זאת אומרת, גרים ללא נישואים, אבל יש כאלה שנישאים, ונישאים בנישואים דתיים, כלומר של המדינה. אם תיקח עוד פרוצדור, תיקח לנו שם את חוק ברית מילה, אתה רואה את זה כמה... נקודה אחרת, יוסף. רגע, בסדר. אוקיי, בסדר. אני רוצה... בסדר, עובדה ש... לא זאת הנקודה. הנקודה היא שרוב האנשים, למרות שהם בכל הזה, הם כן מקבלים את הפרוצדור על הפרוצדור. אוקיי. רק בשביל לחדד את מה שאינגל אמר. אינגל, תרשה לי. כשמתנגדים ללאום, חבר'ה, יש הרבה הגדרות של לאום. למשל, לאום מכתיב מיתוס מסוים, מכתיב לפעמים שייכות ופטריוטיות למיתוסים מסוימים של המדינה. עכשיו, לא חשוב על איזה בסיס המדינה, גם אם מדינת האזרחים האמריקאית או הצרפתית, אתה תלך ואתה תעודד את קבוצת הכדורגל שלך. יש לך מיתוס ויש לך דגל ויש טוב למות בעד ארצנו, כי הארץ יודעת מה טוב בשבילך. זה, מהבחינה הזו, גם אני משתתף עם יגאל, יש לי בעיה עם הקונספט הזה של אני צריך למות בשביל משהו שכנראה יש איזה קולקטיב שבחר בשבילי. אז, וזה הוא התכוון, ולאו דווקא שבעניין של שלילת הלאומיות לגמרי. מי תוקף זה? אני אכנס לשאלה הבאה בגלל זה. הוא אמר נגד הלאומים. האם הלאומים? לא, הרי אתה יכול להתכנס על הפואנטה של הלאום, על האסנס שלו, על המהות. של מה זה לאום? יש את הלאום שעל בסיס אתני, על בסיס דתי, על בסיס שייכות גם לגבולות מדינה. האם באמת פלסטין, ירדן וסוריה יש היגיון? רק זה חלוקת סיינס פיקו. ופתאום יש לך עם פלסטיני ועם סורי ועם לבנוני. על בסיס מה? על בסיס גבולות פיקטיביים של מישהו ש... אין עם סורי. השאלה אם יש עם לבנטי שיש לו פולקלור אחיד. אבל אני לא, בינתיים לא רוצה להיכנס. מאחר ואנחנו דנים בלאום הישראלי, אני אחר כך אכנס לאיומים בחוץ, אבל אני רוצה לדעת, מה בעצם המיתוסים של לאום הישראלי, שאתם רואים אותו, שאמור לאחד את כל האזרחים במדינה, כולל כל הדתות, כולל כל הדוברי הערבית והערבית והעברית, האם יש לנו מיתוסים, ואני מאמין אחד בכלל, שאפשר לכלול אותו במסגרת הלאום הישראלי, ואני צריך את זה. אוקיי, עוזי, אני רואה שאתה רוצה להשיב, אחר כך אני רוצה אני רוצה לומר שיש מה שאתה אומר, כמובן יכולים להיות הבדלים. כולם בטלים בתוך המושג לאום ישראלי. יש כמובן עוד דברים, כמו שאמרו הרבה פעמים, יש מסורות משפחתיות, מסורות של סבתא או למי שאתה רוצה, מה שזה יהיה, וגם מסורות דתיות. כל אלה אינם פוגעים כלל במושג לאום ישראלי. זה דבר שלא משתנה. אפשר בתוך זה שהוא יכיל הרבה מאוד השקפות. אפשר להתווכח בתוך הלאום הישראלי מה להגדיר ומה יותר. אבל כולם ישראלים והלאום שלהם הוא לאום ישראלי. זה פשר המילה. זאת היא המילה שהיא כבר מקובלת ברוב ארצות העולם בצורה ברורה, אף על פי שיש כמובן יחסים אתניים נפרדים במדינות שונות. קח לך למשל את הלאום הבריטי, זה דבר מוגדר ואנחנו מכירים אותו, אז יש אנגלים ויש וולשים, זה עם אחר, אבל הם כולם בני הלאום הבריטי, לא שום דבר אחר.
וזה הנכון לגבי כל המדינות. זה בולט, אבל בהרבה מדינות יש דברים כאלה, שיש הרבה. אני יודע, בארצות הברית יש ארגון גדול אוקראיני, ויש ארגון גדול יהודי או ארגונים יהודיים. זה לא משנה, כל אחד מהם, כמו שיוסי אמר קודם, כשהוא בא לדבר על הזכויות שלה, אז זה בתור אזרח. זה חלקו בתור אזרח. הוא בן לאום אמריקני, אז יש לו זכויות. זה כל הדבר, ולא חשובים הבדלי ההשקפות והאמונות מתוך זה. לכן אני הייתי מוותר כליל על הדיון בשאלה מה זה בדיוק יהודים. זה לא חשוב, שיהיו מה שהם רוצים היהודים. אנחנו ישראלים, אז אנחנו כל אזרחי ישראל על כל חלקיהם. אני שוב חוזר אליך לגבי האם אנחנו עכשיו יש בכלל מאפיינים ללאום ישראלי? האם יש, אני מאמין, דיברת על ארצות הברית, יש את ה-founding father, כשהיום אנחנו רואים את כל המאבקים הפעימים בארצות הברית, שפתאום חלק מהגיבורים שלהם התברר שהם היו גזענים ומפילים שם כל מיני פסלים ודברים כאלה. אני רוצה לדעת איך אתה רואה את הישראליות, איך צריכים לחנך את התלמידים בבית ספר לישראליות במובן שלך. אנחנו מדברים פה על לאומיות במובן מודרני, במובן שהתחיל רק אחרי המהפכה הצרפתית. ובמשמעות זאת, באמת יש כמה דברים שמאפיינים כל לאום מודרני, לא את כל העולם הזה, לא? למשל חינוך חובה. בחינוך חובה יש מה שנקרא ספר הלימוד הלאומי. ועל זה מדבר ארנסט גלנר, הוא מסביר שיש צורך חיוני בספר הלימוד הלאומי. אבל הוא אומר, לא צריך להאמין למיתוסים האלה. זה פרט חשוב יותר, שלא נדרש המסירות הזאת שאתה דיברת נגדה בצדק, שזה מושג הלאום הרומנטי שבית המשפט הגבוה השתמש בו נגדנו, ושכח שהמושג הזה הביא לנאציזם ופשיזם. ולכן אנחנו הולכים לקראת פשיזם, כי מאיתנו גנבו את הלאומיות המודרנית, הנורמלית, שלפי היהודי האמריקאי הוא גם יהודי וגם אמריקאי, ואנחנו צריכים להיות גם ישראלים, ועל זה עוזי צודק ב-100%, ועל זה אסור להתווכח. זה מה שאני רוצה להדגיש, שפה בישראל אחת הטעויות הגדולות ביותר, זה שכל אחד מתווכח על כל דבר. אדם נבון מחליט על מה הוא מתווכח ועל מה לא, ועוזי צודק 100% על השאלה מי הוא יהודי, צריך לדון בין יהודים ולא בין ישראלים. וזה שמרבית הישראלים הם יהודים, או מרבית היהודים הם ישראלים, מה שלא נכון, זה לא משנה. וכמובן, כאשר פה מדברים על החוק הלאום של העם היהודי, משקרים במודע, ואז השאלה היא כמה עולה מחיר השקר. אנחנו חיים פה על שקרים במספר גדל והולך, ולא שואלים את עצמנו מה המחיר. והמחיר של גניבת הלאומיות מהאזרח הישראלי הוא גבוה מאוד, אנחנו לא נחתיק מעמד כאן. השאלה של ג'לאל היא שאלה מאוד, מאוד קריטית למעשה. הוא אומר, תראו, אני מקבל שאנחנו חיים בעולם של מדינות ושל אזרחים. אבל, מה שלא אמרתי, יש איזה בכל זאת בקרב אוכלוסייה של אזרחים במדינה מסוימת, בכל מדינה בנפרד, יש לה איזשהו מכנה משותף, יש לה איזשהו נרטיב, יש לה איזשהו עבר היסטורי, ופתאום אנחנו לאט לאט מתחילים להתקרב למשהו שבעיניי הוא פסול, העניין של הדגשת הלאומיות האתנית דתית וכדומה. ולכן יש פה כאילו לכאורה איזושהי סתירה. זה נכון. העולם המודרני מתמודד עם זה. עכשיו, איך הוא מתמודד עם זה? כל מדינות העולם היום, המדינות המפותחות שאנחנו רוצים להתדמות אליהן, הן מדינות הגירה, אם נרצה או לא נרצה. אירופה היא לא אותה אירופה שהייתה קיימת לפני 30-40 שנה, השתנתה לחלוטין. אני אומר יותר מזה, הדבר הטוב ביותר שקרה לאירופה זה הערבים, הסינים,
הפקיסטנים, היפנים, המהגרים, הם שמכניסים בה איזושהי ויטליות שמשנה את המציאות שאנחנו חיים, שקשורה לעולם הזה המתפתח בצורה מהירה ביותר, ומשנה את הנרטיבים שעל פיהם חיינו עד עכשיו. אם אנשים עד עכשיו חיו בעיקר סביב נרטיבים וצפצפו אפילו על גבולות של מדינות, היום אנחנו מקבלים את העובדה שקודם כל האזרח הוא העיקר, ולא הדת שלו, ולא המשפחה שלו, ולא הנרטיב שהוא הביא איתו מארץ אחרת. קחו בחשבון למשל צרפת או גרמניה. הייתי בצרפת 14 שנה. אתם מתארים לעצמכם שעיתון צרפתי יגיד למשל שנבחרה או שמשתתפת באיזושהי תחרות ספורטיבית בחורה מאלג'יריה. היא תתבע את העיתון על גזענות. אני צרפתייה כמו כולם, מה אתה קורא לי אלג'ירית? האתיופים שמפגינים עכשיו, איך קוראים להם? הם לא ישראלים, הם אתיופים. אם היה לנו חוק כזה כמו בצרפת, אז היינו לא קוראים להם אתיופים, והאתיופים היו נעלבים שאומרים להם שהם אתיופים. ונרטיבים משתנים. זה נכון שאנחנו חיים על פי נרטיבים. הנרטיב המקובל שלנו, הטיפשי, המטופש הזה, שהמדינה הזאת קמה על סמך איזשהו ספר של אדם אחד, כראה תרנגולת. זה לא ייתכן שזה צמח מדבר מלאכותי כזה. הנרטיבים משתנים. ההיסטוריה משתנה. ההיסטוריה היא סיפור. סיפור שאנחנו רוצים לספר לעצמנו. ולכן הנרטיב היהודי, נרטיב למשל נאמר כאן שלמשל לדוגמה, הרומאים הגלו אותנו מהארץ. הרומאים לא הגלו אותנו מהארץ. הבבלים לא הגלו אותנו מהארץ. האשורים לא הגלו אותנו מהארץ. אבל אני אתעכב על רומא. רומא לא רק שלא רצתה להגלות, היא הרגה באנשים, זה נכון, אבל לא רק שהיא לא רצתה להגלות אנשים. אימפריות, אין להם אינטרס להגלות. יש להם אינטרס לגבות מיסים. היא ביקשה לבנות את בית המקדש מחדש. היהודים לא רצו. לא היה להם כסף. מי שהיה לו כסף באלכסנדריה בקירנייקה, כבר היה מרוחק מדי מהקורבנות, לא היה צריך יותר את זה. אבל אנחנו חיים על פי נרטיבים שגויים, ומפעם לפעם צריך להתאים אותם. אבל זה נכון שהנרטיבים האלה מגבשים אוכלוסיות. המיליונים של ערבים שנמצאים בצרפת, הם מאמצים את התרבות, את אבותינו הגלים. הם, אבותיהם הם גלים, הם מאמצים את ה... עכשיו זה קשור לציבור הערבי בישראל. עכשיו, זאת בעצם, אתה מוביל אותך. אז אני אומר, אם ערביי ישראל רוצים לנהוג בתבונה, הם צריכים לקבל את הישראליות במלוא מובן המילה. לא, אבל פה הישראלים הם המהגרים, סליחה. סליחה. אתה משווה את ערביי ישראל הערבים בצרפת? לא, אני מדבר על... מי בא למי? כלומר, מי צריך לאמץ את הנרטיב של מי? אבל לא אמרתי שזה דומה. אמרתי שהם אזרחים, יש סוגים של... אז המיעוט באזור צריך לאמץ, סליחה. סליחה. אני אומר... הם המקומיים והאחרים הם... לא אמרתי שזה דומה. לא אמרתי שזה דומה. אבל אני אומר, יש קבוצות... יש אתיופים למשל, או יש מרוקאים, או שיש ערבים. אני אומר, כולם צריכים לאמץ פחות או יותר את אותו נרטיב. כמו שזה קיים בגרמניה, כמו שזה קיים בצרפת, כמו שזה קיים... מאמצים את הנרטיב המקומי. ואז אפשר יהיה למצוא איזשהו מכנה משותף שאפשר לחיות בה. כמובן שיש אפליות, כמובן שיש אפרטהייד. אבל אז צריך להילחם נגד האפרטהייד הזה. אני שמעתי, וסלחו לי שאני אומר, אני הולך להגיד דברים חמורים.
הרבה אינטליגנציה של השמאל, שמאוד קרובה לאני ישראלי. שמעתי לפחות שלושה אנשים כאלה שמאוד קרובים לידי, שאני מאוד מעריך אותם. מה הם אומרים? אם זה המצב, אין לי מה לעשות בארץ הזאת. אני הורס למזוודות והולך. תארו לעצמכם בצרפת, שנכבשה על ידי גרמניה, שאינטליגנציה הצרפתית תגיד, אם זה המצב אני עוזבת, אני בוגדת בצרפת. אבל זה קיים בארץ. לצערי, הימין לא מדבר בצורה כזאת. אבל אינטלקטואלים מהשמאל, שמאוד קרובים אלינו, עושים את הטעות הזאת ואומרים, אם זה המצב, אני הורס את המזוודות. לפני שאני מביא את ג'לאל, אני רק רוצה להעיר שישראל היא לא כמו מדינות אירופה דמוקרטית ליברלית. כלומר, אין מה להשוות את ישראל למדינות אירופה. מאחר, אתה התייחסת לערבים שנמצאים באירופה, אז תרשה לי להיות עכשיו בגובה הימני, ואני אגיד דבר כזה, וזה יוביל אותי לשאלה הבאה. הרבה מדברים על זה גם בצרפת, שבעצם זה מה שקורה, זה הזהות האירופאית נעלמת לאט לאט. זה אחד הדברים שכן מטרידים אותם. אחד הדברים שמטרידים גם אותם, ואני אשווה את זה לישראל, למשל, תסתכל על נבחרת צרפת בכדורגל, רובם לא לבנים צרפתים, אלא מהגרים. וזה מה שברקוביץ' אמר על נבחרת ישראל, שעוד מעט יהיה 75%, ואולי הערבית יהיו הרבה. השאלה פה, האם לאום ישראלי בעצם יקעקע את הזהות של הישראליות שנמצאת היום, ולמשל, כך את, אם הישראליות תביא בהכרח לביטול חוק השבות על בסיס רק היהדות. זה אומר שגם הפלסטינים יוכלו לחזור, הערבים מישראל, להתחתן ולהביא כמובן את דוברי הערבית פה. זה יבוא על חשבון דוברי העברית, ופה אני נכנס רק לטיעוני הימין, שאני רוצה לדעת כמה החשש הזה מוצדק, שאתה מוקף במדינות שמגדירות את עצמם בצורה לאומית או דתית ערבית מוסלמית, ואתה אומר, זה המקום היחידי שאני יכול להרגיש בטוח כיהודי, והאם בעצם אימוץ הלאום הישראלי יביא בעצם לסוף או לחוסר הביטחון הזה להשתלט על המדינה בגלל הרוב הערבי או בגלל הגדרות שמסביב, שלא אימצו את הגדרות הלאום האזרחי. טוב, נאמרו כאן כל כך הרבה דברים שצריך לסתור אותם. קודם כל, ג'לאל, אני רוצה לסתור את בכלל עצב הרעיון שישראל זה מקום בטוח ליהודי, זה המקום הכי לא בטוח ליהודי. המקום היחיד שיהודים נמצאים פה בסכנה בגלל יהדותם, בגלל מה שהם בחרו להגיד ערכי יהדותם, ובארצות אחרות את הכל מסוכן. עכשיו דיברו כאן על לאום, ואני חושבת שהיה כאן ערבוב מוחלט בין מה זה לאום מבחינה סמנטית ומה זה לאום מבחינה משפטית. אני מסכימה לגמרי עם עוזי ועם האחרים שאומרים שלאום ואזרחות צריך להיות אותו דבר, אבל אי אפשר להתעלם מזה שהסמנטיקה עושה דברים אחרים. אני יכולה להיות שייכת ללאום השמאלני או למדינת תל אביב, אין כזאת מדינת תל אביב, אבל בשפה זה קיים. עכשיו, מה זה ישראליות ומה החילונים הישראלים, והם מגדירים את עצמם? בשוליים כאן יוסי בשביל לסתור את מה שאמר יגאל אמר, הנה החילונים, למה הם עושים ברית מילה? בגלל שהם מאמינים בדת, אבל זה רק חלק מהסיפור. חילוני ישראלי או הישראלי היהודי, ויש דבר כזה, לא מוכן, למשל, לקט מה שקורה התבוללות, חס וחלילה שהילדים שלו התחתנו עם ערבים, חס וחלילה שאתה בכלל לא יכול להזכיר את הרעיון של זכות שיבה. ואז תרשה לי לחזור עוד פעם 100 שנה אחורה ולראות את הבסיס שעליו קמה כל הדבר הזה. אותו סוציאליזם קונסטרוקטיבי, אני מצטטת את גורני, שאפיין את השמאל, תנועת העבודה שהקימה את המדינה הזאת. אז איך הוא מבדיל אותם מהרוויזיוניסטים? הוא אומר, הרוויזיוניסטים הייתה להם גישה אדנותית ומתבדלת כלפי תושבי הארץ. אבל בו בזמן אנחנו רואים שכל הזמן הנושאים שאנחנו עוסקים בהם הם לא היו לא ידועים אז. זאת אומרת, יש שני דברים. קודם כל, האנשים האלה היו חברים בכל מיני תנועות אינטרנציונל סוציאליסטיים, ושם כולם אמרו להם, איך אתם יכולים לדרוש להיות במדינה ובו בזמן להגיד שאתם נגד הקמת פרלמנט? תזכרו, התחלת המנדט, רק נגמרה מלחמת העולם הראשונה, רצו לעשות פה פרלמנט. זכות כל אדם יצביע, ואמרו היהודים, לא, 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 אנחנו עדיין לא רוב, אז אמרו, טוב, אז תעשו שני בתים, בית אחד לפי, כמו סנאט, שיהיה לכם שם איזה זכות פרלמנטית ל-50%, ובית אחד לא, גם את זה הם לא רצו, חששו שזה לא יהיה. אז זאת היא הישראליות. ואז אתה בא ושואל, מציע לערבים,
בואו תקבלו את הישראליות, תסכימו שאתם חיים בישראל, אבל ישראליות עצם טבעה היא להפלות ולהגיד שהערבים אין להם זכות בכלל להיות פה. איך אפשר להתקדם לדבר כזה? תחשבו, אנחנו בסופו של דבר לא נצא משום ויכוח פוליטי בארץ הזאת, בלי לשאול מה קרה לכל האנשים שהם לא יהודים, שחיו פה פעם, שגורשו מכאן, שהבתים שלהם נמצאים כאן, גם אם הם גרים ברמלה ויש להם בית ביפו, אין להם גישה אליו. זאת אומרת, כל הדיבור הזה על דמוקרטיה, אפילו על החזות של הדמוקרטיה, זה לא קיים פה. אנחנו לא נצא מהפלונטר הזה שהכניסו אותנו אליו. ולא במקרא, עוד דערה נורא משעשעת שמצאתי על השמאל ההיסטורי הזה, שהם הרבה יותר משהם דאגו להתווכח עם הרוויזיוניסטים, עם אורי צבי גרינברג ועם ז'בוטינסקי, היה נורא חשוב להם להתווכח כל הזמן עם ברית שלום. כל מיני אנשים כמו רבי בנימין ויצחק אפשטיין, ואפילו בזמנו ארתור רופין הצטרף אליהם ומהר מהר עזב. מעניין למה האנשים האלה כמו לוריה ואפשטיין ורבי, אין עליהם רחובות בתל אביב או בחולון בכל היישוב. הם השכחו, הם הושכחו, הוא ברגמן, וזה אנשים שאף אחד לא רוצה לשמוע, והם אנשים שלא חשבו על בעיה להיות יהודי במקום שיש רוב שאיננו יהודי. הם באו מגרמניה או מארץ אחרת או מפולניה, והיה רוב אחר. ועדיין אני לא מדברת על כל אותם היהודים הערבים שבאו ממילא ממדינות שהיה בהם רוב ערבי. כל הדבר הזה אני צריכה לברוח מכאן, מפני שעלולים להיות כאן יותר אנשים שאינם יהודים, סליחה. יש הרבה יותר יהודים שמאיימים על, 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 על הזהות שלי בזה שיום אחד הם יכריחו אותי או בנותיי ללבוש רעלה ולשמור כשרות מאשר לאנשים שהם לא יהודים במוצא שלהם, ואני שלא לדבר על המלחמה הבאה שתלווה עלינו. אז אני חושבת שהדברים האלה הם דורשים מחשבה. הישראליות מעצם היותה, מעצם מהותה, היא חשיבה שמפלה, אי אפשר לנפנף כאן בהצהרת, במגילת העצמאות שכל כך אוהבים לנפנף בה. עצם, ברגע שנחקקו החוקים האלה, חוק השבות, חוק אזרחים נפקדים, אזרחים נוכחים, נפקדים, עצם האזרחות של חוק השבות, בניגוד לגרמניה, כשאתה נהיה אזרח גרמני, אז אתה אזרח גרמני לכל דבר. בישראל אתה נהיה אזרח לפי חוק השבות, ואתה וצאצאיך תמיד יהיו בעלי פריבילגיות לעומת אלה שצאצאי בעלי זכות ישיבה. זה לא דבר שמסיים את עצמו אחרי דור אחד. אתה לא יכול להתאזרח בישראל, אלא אם כן אתה מתאזרח לתוך הלאום שנשלט על ידי הרבנות שאנחנו אפילו לא יודעים מי שולט בה. אז תחשבו, זה פלונטר. עוד מעט אני אאפשר שאלות לקהל, רק עוד בעניין השאלה הזאת, עדיין אני רוצה לדעת האם החששות ברגע שיהיה לאום ישראלי, אני אעביר לך, אני רוצה לדעת כי החששות הם אמיתיים, לגבי זה שלאום ישראלי יביא בהכרח לביטול חוק השבות. אנחנו נשאר עם מצב שבו חוק, למשל איחוד משפחות, כל מי שמתחתן, מישהו יכול להפוך לאזרח ישראלי. השאלה, האם יש במחשבה שאחרי זה, לכל מי שמאמין בלאום הישראלי, איזה ציביון יהיה למדינה, והאם, יכול להיות שהעברית בכלל לא תהיה שפת הרוב. ואנחנו יודעים גם שחוגים מן הימין, מה שנקרא, סופרים ערבים כל הזמן ומודאגים מהעניין הדמוגרפי. אז השאלה, עוד פעם, האם יש דרך לשמור על מה שנקרא ישראליות של היום, או שהיא בהכרח תשתנה ברגע שנקבל את הגדרת הלאום הישראלי בישראל? הבעיה הדמוגרפית אופיינית לישראל בלבד. מי שבאמת מעוניין בבעיה הדמוגרפית ולא שזורק אותה כנימוק בעד אפליה, צריך להגיד, בואו נעשה מחקר בבעיה הדמוגרפית לאורך ההיסטוריה האנושית. היו הרבה עמים שנעלמו, ההמונים והמואבים והחיבים והיבוסים נעלמו, והיהודים לא נעלמו. תיקחו באירופה, הוונדלים נעלמו, הוויזיגוטים נעלמו, הופיעו הגרמנים. אבל ניקח למשל את העם הלטבי, או העם הלטים, האסטוני. אלה עמים קטנים מאיתנו, והם לא חוששים שהם יאבדו את זהותם, כי יש להם מדינת לאום.
כלומר, מדינת הלאום, אחד הדברים שהיא עושה, היא מייצבת את הזהות, למשל, את קיום השפה העברית בבתי הספר וכן הלאה. ההבדל בין הרוסית והעברית בישראל הוא בדיוק זה. יש לנו מיליון דוברי רוסים, אבל לא מלמדים רוסית בבית ספר, ולכן הרוסית תיעלם. אבל מלמדים עברית בבית ספר, מלמדים ערבית בבית ספר, במידה שמלמדים או במקומות שמלמדים. הדברים האלה אפשר לבדוק אותם ולבחון אותם. וההתחלה של הבחינה, הצעד הראשון יראה שכל אלה שמדברים על הבעיה הדמוגרפית לא מתכוונים לזה. אם באמת מעניין אותך לדעת האם בעוד 100 שנה יהיו כאן יהודים, או אם תושבי האזור הזה ידברו עברית או לא, בבקשה אפשר לדון בזה. אבל אף אחד לא רוצה לדון בזה. אני אפשר עכשיו לאפשר לקהל. אני אפשר עכשיו לקהל. אני אגיד לכמה אני אעשה כרגיע. אני חושב שזה לא... לא שהקהל יגיע לקהל. אתה מה מוזמן? מטבל מוזמן למיקרופון. אתה תוכל להגיע לפה כי זה לא... זה לא יגיע אליך. זה המקסימום. זה המקסימום. אז תתקדם. תתקדם. רציתי להגיד כמה הערות. קודם כל, מעניין לציין שהצעירה שנרצחה באוסטרליה, בכל עיתונות היה כתוב צעירה ישראלית, לא צעירה ערבייה או משהו כזה, אז אני חושב שזה היה מעניין. מבחינה אישית, החזון האידיאלי שלי הוא החזון של ג'ון לנון. עולם דמיין, imagine, ללא גבולות ולא מדינות וכו' וכו', אבל אני יודע שזה לא מציאותי, לפחות לטווח הנראה לעין. ואני גם אומר את זה כמי ש... נולד בקיבוץ עירוני בברוקלין, שפת האם שלי היא עברית, ואני גדלתי בצל האום, ואני מאוד מאמין גם בחזון שזה מתחבר לג'ון לנון, האום וכו'. יחד עם זה, אני אישית יונק מתפיסה שלא כל כך הוזכרה כאן היום, זה תפיסה של השומר הצעיר ושל ברית שלום ואיחוד, למה את הזכרת את זה? אני מאמין שיש עם יהודי ויש עם ערבי פלסטיני שהתפתח ושהיה צריך להיות, היה רצוי וזה היה פותר את כל הבעיה אם היה מדינה דו-לאומית מההתחלה. הרוב של שני הצדדים, גם היהודי וגם הפלסטיני, לא קיבל את זה. אז אנחנו קיבלנו את מה שיש לנו היום שמתפתח בכיוון לא כל כך רצוי. וכמובן אני נגד חוק הלאום שפוגע, ואני חושב, אני מתחבר סך הכל למה שיגאל אמר, שאנחנו בשלב הזה צריכים להתמקד בזהות של אזרחות ישראלית, מיד כמובן מדינה פלסטינית שתקום בגדה רצועה במזרח ירושלים, אחר כך ללכת לקונפדרציה, אבל ככה אני רואה את זה. אפשר להגיד משהו? כן, עוד שעה. מה עוד יהיה לך את זה? אני בלי מיקרופון. אני חושב שכל השנים... שישמע אותה, שהיא... זה צריך להיות, אני רוצה להגיד משהו שיש לך מידע, זה לא, אנחנו מקליטים. מה שאני רוצה להגיד שיש פער בין באמת מה שיגאל אמר בין החברה האזרחית להנהגה. ההנהגה בעצם כל הזמן... גורמת לנו לפחד על קיומנו כאן. עכשיו, אם אתה חושב על האזרחים היהודים בארצות הברית, הם בסך הכל אולי 2% מתוך 6 מיליון מתוך 250, והם לא כל כך חרדים לקיומה כמו שאנחנו חרדים לקיומנו אם יהיה פה רוב ערבי. אני חושבת שאם אנחנו נתחיל מבחינת לכבד אחד את השני, להקים פה חברה משותפת ולכבד כל אחד את הדת, את המנהגים של אחד לשני, אז אני חושבת שנקים פה משהו בריא. ואז אני לא אפחד גם אם יהיה פה עוד מיליון ערבים ויהיה פה מיליון יהודים פחות. כי תחשוב שברוב העולם כל היהודים הם מיעוט שבמיעוט.
והם לא כל כך חרדים שהם לא יוכלו לחיות שם מחר בבוקר. וכאן אנשים חושבים שאם יהיה עוד 2-3 מיליון ערבים, יותר מיהודים, צריך כבר להירוז וללכת, כי מי יודע מה. כי כל הזמן העניין של להשתמש בשואה הוא לא סתם. כל הטיולים האלה, כל זה לא מיתו, יש לי המשפחה של סבתי נרצחה. כל הזמן לתת לנו תחושה שאנחנו צריכים להיאבק על קיומנו, זה כדי ליצור איזה מצב שההנהגה תוכל לשלוט בעם, ואנחנו כל הזמן נפחד, ואין לזה בסיס, כי אני חושבת, מהיכרות שלי שהסתובבתי בכפרים פלסטיניים, בסך הכל רובנו רוצים לחיות פה ולהתקיים פה אחד ליד השני. ויש קיצונים מפה ויש קיצונים משם, ואם רוב רובה של החברה הישראלית והפלסטינית בסך הכל רוצה לחיות בדו-קיום, אז אותם קיצונים יצטרכו להתיישר לפי הרצון של הרוב. ככה אני רואה את זה, אבל כל העניין הזה של לפחד שיהיו פה קצת יותר ערבים, ואני חושבת שזה פשוט היכולת של ההנהגה הימנית, וגם אני מוחזרת מההנהגה השמאלית, שבעצם לא אומרת את האמת. והאמת היא שאנחנו יכולים לחיות פה, וזה לא משנה אם יהיו פה 6 מיליון יהודים ושבעה מיליון ערבים. זה תלוי איך נעשה את זה. זה הכל. כן, יוסי, רק עוד נקבל עוד כמה הערות, ואני אחזור לכם. עכשיו יש גם, נכון? אז מה, זה הוא שתלה. במהירות של אחת, אני חייב להגיד בשם המהירות של אחת, יש לי להגיד. אני מנסה למדוד את הדיון הזה מפרספקטיבה של אוסקרה, זה מגילת זכויות. ויש לי חשש כבד שעם כל ההתקפה ליהדות תקום משהו לא פחות גרוע, אבל הקמה של הזהות, לא, של הדרת הלאום בתור ישראליות. כי כמו שהדובר הזה סיפר, לאומיות זה בעצם מקור הבעיה. אם חוזרים חזרה לקצת היסטוריה, האמריקאים נלחמו בעד הקמת המדינה שלנו, לא בשם איזה לאום. רוצה להתבטא מהבריטים, אבל לא קראו לעצמם לאום אמריקאי לשם כך. והם לא היה לאום אמריקאי, אם יצאו. אולי עם הזמן מוצא משהו שהוא נורמה שאנחנו ראינו לאום באמריקה, אבל הוא לא לאום במובן הזה של משהו כלל תרבותי במובן האירופאי, הוא כולל כל מיני סוגים של אנשים, שבחלקם כמובן הוא לא רע, אין מה לדבר על זה. אבל אני רוצה להזכיר את הסיפור הזה מאספקט לגמרי שונה, מתורת הזכויות, שאחד מהמסמכים שגיליתי לפני הרבה שנים, אבל מאוד מרתק אותי, זה מסמך זכויות בעברית מ-1795. זה מסמך מרתק, אבל במובן מסוים הוא מאוד נוגע לדיון היום, שפה. הוא מסתכל שם אם יכולים להיות זכויות קולקטיביות. חוץ מהזכויות הפרט של מזכיר שם. והוא תראה את זכויות קולקטיביות פה קיימות. אין כזה דבר. ובעברית יש בעיה עם המילה. מילה זה בעיה סמנטית. הבדל בין זכות בתור right וזכות בתור privilege. ברגע שאתה תובע זכות לאומית, אתה בעצם עושה את זה על חשבון של מישהו אחר, זה לא יכול להיות שוויון. ויש שם כתיבה, מסבירים את הנושא הזה, שאין זכויות קבוצתיות. מה שמטריד אותי בעניין של הגדרת הישראליות במקום המדינה היהודית, זה שזה לא משהו לטובת הצד השני. אם אתה רוצה מדינה ישראלית, אתה בעצם רוצה את החשבון. לא חשוב אם תגדיר את זה בפי דת, או תגדיר את זה בפי כל תחום סוג אחר. כי הוא לא כולל את הצד השני שבא לדיון הזה. הוא לא בא להגיד את מה שהוא אומר, והקבוצתיות הזאת היא זאת שהבעיה, לפני שמגיעים לשאלה של הלאום. אני חושב שמדינות, כמו שחלק מהאנשים אמרו, מדינה זה דבר סטטיסטי. מי שקיים בו הוא זה שרק פה. והסטטיסטיקה קובעת את הצביון, וכמו שאתה אמרת, את הסיפור, הנרטיב, האתוס, המשותף, והוא מתפתח עם הזמן, אבל
היהדות פה היא, היא נכון שכל מה שנעשה, נעשה בעוול. אבל לא צריכים להחליף עוול בעוול. זה מה שמקביד אותי, שנעשה הגדרה, שעל שם ההגדרה אנחנו נקיים את הלאומיות. הפילוסוף קאנט פעם אמר משהו מאוד יפה שעד היום הזה אני תמיד מצטט אותו. מההגדרות באות בסוף הפילוסופיה, לא בהתחלה. להבדיל ממתמטיקה ששם מתחילים עם הגדרות. ואנחנו חותרים להגדיר את המצב במקום ללכת אל המציאות ומהמציאות להגיע למצב. וזה, אני חושב שצריכה להיות הנקודה המרכזית, ולא... שזה גורם עוול ליהדות, אתה חושב. זה גורם עוול גם לערבים. אני עמדתי לפני המון שנים באנגליה ופגשתי פלסטיני שרק זה הגיע לשם, הוא היה מחברון, אבל הוא למד עמד על עזר במצרים לפני המון שנים, והיה לנו דיון, והתברר לו שאני אדם חילוני ואני מאמין במדינה הישראלית, אבל אתה יותר גרוע מהדתיים שלכם. ותהיתי בנושא הזה הרבה זמן. הוא הזדהה עם תפיסה דתית, הוא לא הזדהה עם תפיסה לאומית. וזה הקליד אותי ומשקיד אותי עד היום, זה לא בגלל מה שהוא, אלא בגלל מה שאני. שאני מנסה לראות מה אני, אבל נרטיב זה לא הגדרה של זכות. נרטיב זה מה שאתה חי אותו ומה שיוצר למשותף, מה שיוצר את ההמשכיות והשינויים שבהם, כמו שחלק מהאנשים ציינו. ואני מחפש את המשותף עם צד שני, ואני מסכים עם מה שנאמר גם כן שהמציאות הישראלית גם משתנה הרבה מאוד. ולא רק זה, חוץ מהחילוניות, אני חושב ש... מצד הערבים בישראל משתנים הרבה מאוד בתוך החברה היהודית והישראלית שנהפכת להרבה יותר מעורבת למרות הכל, ממש למרות הכל. ראיתי את זה בארץ המוצא שלי, איך המציאות הזאת קובעת בסופו של דבר פתרון פוליטית. העובדות קובעות יותר מהחוקים, קוויד פקטי ולא קוויד יורס. תודה. אני רואה, אני מקווה שאתה... הערה אחרונה, ואז אני אעבור לשאלה שיש לי שהתפתחה מהקרונות היום. דבר ראשון, אני גם רוצה להתייחס למה שיגאל אמר, בייחוד בהתחלה, בעיקר לגבי המושג גלובליזציה. זה נכון שזה כיוון שהעולם הולך אליו בצעדי ענק, השאלה אם זה רצוי, לא כל מה שהולך זה רצוי. אני לא מתווכח על עצם הכיוון, הבעיה שהכיוון הזה לא חיובי, זה לא קואופטציה שוויונית, זה קואופטציה מעמדית, וזה לא של אנשים, זה של תאגידים. בעצם האדם היחיד המשקל שלו, כוח המיקוח שלו בעולם הזה של היום המתפתח וכל זה, הוא קטן ולא גדל. אז לא צריך להפוך את זה לאידיאל. אז נכון שזה עלול לקרות, אבל זה לא אומר שאין לזה מתנגדים, גם מימין וגם משמאל, אבל גם מימין וגם משמאל זה מאותו חשש. כמו שבברקסיט, במשל העם לברקסיט, היה מתנגדים גם מימין וגם משמאל, העקביים. זה לא רק מימין בו שמציגים את זה. לכן, השאלה לא אם זה קורה, אלא אם זה צריך לקרות. אני חושב שהעולם של ג'ון לנון במובן מסוים כן מתקיים, אבל אני לא רוצה את זה. כי אני חושב שעולם מוסרי ועולם צודק לא יתקיים, לא יהיה מחיצות ולא יהיה שלבי ביניים, מסגרות ביניים בין היחיד לבין כאילו האנושות, שזה בעצם יהיה האנושות בדמות תאגידים. אז כן, היחיד לא יהיה יחיד אם לא יהיה לאומים, ושהוא יהיה גם במושג שירותי, גם בשימור המצב שהיה, שמתגונן בפני הנחשולים של הגלובליזציה הזאת, שהיא מבחינתי אסון הרבה יותר גדול מהאסונות האחרים שמאיימים עלינו. אז כן, יש יחיד ויש גם לאום, וגם אם בסיס שלו שרירותי. צריך לשאוף שלא יהיה גזעני, שיהיה שוויוני, אבל לבטל בכלל את המושג הזה, זה קנייה לעולם כלל עולמי, זה לעולם של תאגידים, וגם שפה אחת בכל העולם, זה יהיה שפה אחת של אימפריה, לא של שוויון. עכשיו, כנה לגבי המסגרת הפנים-לאומית, גם במסגרת הפנים-לאומית, אם נאמץ אחד לאחד תפיסה הצרפתית שדיברו עליה, זה יכול להיות הדרה וגזענות לא פחות מהגזענות האתנית. אז זה בסיס טריטוריאלי, אבל הטריטוריה היא גם אתנוס במובן מסוים. אז היום דווקא בצרפת
דווקא בצרפת שהיא מובילה את האידיאל הזה, יש את כל החוקים האלה כאילו חילונים, אבל זה בעצם חוקים לתפייה תרבותית, נגד ללבוש בורקיני, נגד בגדים מסורתיים, זה גזענות לא פחות מהציונות, וגם להחליט שאתיופים הם לא אתיופים, כאילו שהם לא רוצים להגדיר את עצמם, זה גם גזענות לא פחות מהציונות, הם בעצמם רוצים את הזהות הזאת מעבר לזהות של האזרחות של המדינה, וגם המדינה אחת עוברת גלובליזציה שכאילו אחידות, האחידות המוחלטת הזאת יוכל להיות לא פחות גזענית, כי אתה מחליט לאנשים מי יתבולל עם מי, מי יתיישר עם מי. אז פורמלית צריך להיות מדינת אזרחים, בפועל היא לא תמלא את יהודה, והיא תמלא את יהודה רק למעטים עם בין היחיד לבין הלאום, לאום המדינה, או בין היחיד לבין העולם, לא יהיו גם מסגרות משנה אוטונומיות, גם על בסיס מקצועי, גם על בסיס מקומות עבודה, וגם על היום צריך לחשוב שבדבר שגם על בסיס זהויות ישנות במרכאות, כי בלי הזהויות הישנות, אז מי שיקבע יהיה בעל הכוח ויהיה לו כוח מוחלט. ננסה לסכם ונעביר אליכם את השאלה האחרונה. כמובן אתם יכולים להתייחס לדברים שפספסתם, אבל מהדברים ששמענו מהקהל זה כמה דברים. פה דובר על כבוד הדדי לשאר הקבוצות, ודובר האם הלאום הישראלי יבוא על חשבון בעצם דברים אחרים. ולכן בשביל לחדד את זה, מה זה כבוד לשאר הקבוצות? אחת הקבוצות שאנחנו יודעים זה הקבוצות הדתיות. קבוצות הדתיות, למי שלא יודע, קבוצות למשל תנועות אסלאמיות פה בכלל לא מכירות בעניין של הלאום. מבחינתם אין לאומיות ערבית, יש בעצם את הדת האומה האסלאמית, ויש לנו מצד שני גם יהודים דתיים שלא מאמינים, גם מאמינים שהדת, הלאום נגזר מהדת. עוד מעט, ואנחנו חוזרים למיתוסים ולמה שילמדו בבית ספר. עוד מעט יחזיקו בארץ את פורים, ולמי שלא יודע, בפורים, אתם מפספסים את סוף המגילה, כן? שבה נהרגו, בנוסף לאמן, עוד הילדים שלו ועוד 300, וביקשו עוד יום נוסף לטבוח ב-75,000 פרסים, שלא ידוע מה החטא שלהם היה. אבל המצווה היא מצוות מחיית זרע עמלק. למה אני חוזר לזה? וזה גם קיים בשר הדתות. איך אתה בונה את הישראליות בלי לנהל מלחמת עצמאות ממש? נגד בעצם האנטיתזה שלך שהיא הדת שנמצאת פה ונמצאת בבתי הספר וכל כך מושרשת, ואתה מציג בעצם אלטרנטיבה. האם אלטרנטיבה תהיה כמו ארצות הברית שיש בה יותר סמכנות, או כמו צרפת שהיא יותר מיליטנטית כלפי, במיוחד בנוגע להפרדת דת ומדינה? כמובן שאלה לכל אחד מכם, ואתם רוצים לסכם גם. תודה לשאלה, ג'לל, זה מחזיר אותי להגדרה פה של מה זה זכות, ועוד פעם, הפרדה בין זכות שהיא חוקית ובין זכות שהיא, אנחנו מאמינים עליה, בזכות מורלית ומוסרית. אז נכון שיש אנטישמיות וגזענות בהמון מקומות, אבל אני חושבת שאנחנו, הבסיס שלנו כאני ישראלי, ומה שאנחנו רצינו זה שקודם כל המדינה, שזה הכוח המונופול על האלימות, שזה היא שולטת בצבא, שהיא שולטת במשטרה ובבתי הסוהר ואני לא יודעת מה, שהיא לא תהיה גזענית. אז בזכות הזה, אז כאן אין לי כל כך ספקות שגם עדיין יש שאריות של גזענות ואנשים תמיד יהיו גזענים ומרושעים. אני עברתי בנתב"ג לפני כמה זמן, עברתי אני ועברה איתי בחורה ערבייה פלסטינית ישראלית, אותה הפשיטו אותו ואותי לא, זה הכל, זה המשטרה, זה לא, זה כן היה לפי תעודת הזהות שלה, וזה גם הסמכות שהיה לה על הראש, אז זה איפה שהיא ערבייה כמובן. עכשיו, זה לגבי אני מותר לי להניס מוטות על הראש, כי זה אצלנו במשפחה, אנחנו תימנים, והיה לסבתא שלנו היה, ואמרנו, והדור החדש, שגם שהוא חזר בתשובה, אז הדודה שלי אמרה לבת שלה, רק אל תשים לי מוטות על אותי, כמה דתייה שאת רוצה. אז אני מרשה לעצמי עכשיו, אנחנו חיים, הוזכרה כאן השואה, אני מתעניינת נורא במזכורות של הציונות, שהם קדמו לשואה באיזה 50 שנה, משהו כזה. אבל המילה שואה עדיין משתמשים בבארץ הזאת, שללאום הישראלי, ללאומנות הישראלית, יש איזה דגל חדש, השואה של ההתבוללות. למעשה, מה שהכי מאיים על היהדות העולמית בארצות הברית ובישראל, זה ההתבוללות, כי זאת שואה, נכון? עכשיו תחשבו, מי שמשתמש בכזה, זה קבוצה מאוד מאוד אלימה, כי נגד שואה אפשר לפעול רק בצורה אלימה. אם אתם תסתכלו על כל ההיסטוריה, היהודים הם מאוד מאוד אלימים כלפי מי שמנסה להקטין או לאיים על האחידות ועל הלכידות ועל הבלעדיות והבידול של הקהילה שלהם. מתחיל מהילדים בני 8 ימים שאומרים להם, אתם תהיו יהודים כל החיים שלהם, וזה מהלך מאוד מאוד אלים. את הזכרת כאן את השמאל הישראלי המאכזב.
אני זוכרת הבחירות הקודמות וגם לאחרונה, הסלוגנים הגדולים של מפלגת העבודה, אנחנו חייבים להתנתק מהפלסטינים. היה מודעה בארץ בדצמבר של איזה 300 גנרלים וקולונלים שאמרו להתגרש מהפלסטינים, זה החלום הרטוב שלנו. סליחה, מה? גם מרץ השמאל הציוני, ובאמת ברית שלום והשומר הצעיר, מהר מאוד השומר הצעיר לפחות קיפל את הדגל הזה של הדו-לאומיות, ואני מיד אגיד למה אני לא אוהבת את הדו-לאומיות, השומר הצעיר אמר, אוקיי, אז על זה הוא לא כל כך נלחם, על ה... על, על הקטע הזה של, של הדו-לאומיות, ואני אומר, הסיפור של שתי המדינות זה כזה ברווז לא קיים, שפשוט אנחנו חיים במדינה ששולטת מהים עד הירדן, הצבא שלה יכול להיכנס לכל בית מיריחו ועד רמאללה, ואף אחד לא מפריע לו, אנחנו לא נמצאים במה. ולדבר על מציאות דו-לאומית מבחינתי כאישה, זה שתי פטריארכליות, או הפטריארכליה היהודית תשלוט, או הפטריארכליה המוסלמית, זה לא עושה לי טוב, זה לא עושה לפלסטיניות טוב, אז אני חושבת שהרעיון המאוד מיושן הזה, שלפני 100 שנה גילו אותו באירופה, שכל בן אדם יש לו זכות, או אולי לפני 200 שנה, במהפכה הצרפתית, שוויון, שוויון לפי החוק. זה נכון שעדיין יהיו יותר יפים ויותר חכמים ויותר עשירים, שעל זה אפשר להילחם לחוד, אבל קודם כל שהחוק ושהאלימות הקבוצתית לא תוכל לפעול נגד יחיד על סמך מישהו נולד, זה הכל. רק עוד מילה אחת על האתיופים. בואו לא נשכח שהאתיופים שהגיעו לכאן הגיעו בגלל שהם הגיעו לפי חוק השבות. אנחנו, יש כאן הרבה מאוד אפריקאים שהם לא יהודים, ובהם מותר להתעלם, והם סרטן בגוף המדינה, זה הכל בסדר. אבל אפרופו, אני רוצה לקרוא על זה, יש גם שתי מערכות חוק בארץ, לפלסטינים וליהודים. לפני שאני אתחיל, אני רק רוצה להזכיר לכם שאנחנו אמורים לשלם איזה סוג כסף עבור העולם הזה, ולכן אשמח לתרומה של כל אחד מכם בכניסה. אני אומר בקצרה כמה דברים, כי באמת נגיד הרבה דברים, אני רוצה להשיב, יש לי ויכוח מסוים פה כמה אנשים. קודם כל, הבעיה הבסיסית של מדיניות כזה, שלפעמים מערבבים בין רצוי למצוי. אז קודם כל, מה המצוי? ואחר כך מה הרצוי? המצוי שישראל היא סוג של אתנוקרטיה, ואם נוסיף לזה את הרשות, השטחים, או יהודה ושומרון, כל זה השטחים, אפשר להגיד שאנחנו בכיוון של דמוקרטיה של עם עבדים. תוספת, כן. אני מקווה שזה מובן, אם לא מובן, אני כמובן יכול להסביר את זה. זאת אומרת, יש פה מצב של מודל של מדינה שהוא מאוד לא הולם ולא שווה ולא זהה לדמוקרטיה הליברלית האירופאית שיגאל בצדק מצדד בה, אבל זה לא מה שיש פה, נקודה. כמה שזה לא יש פה, אני רוצה להבליט שהבעיה היא לא מתחילה שהליכוד עליו לשלטון, הפשיסטים ניצבים בשער. אגב, הבעיה היא לא פשיזם דרך אגב בארץ, היא בעיה יותר חמורה, היא בעיה שנובעת מאתניות, כי פשיזם מיוחס למדינה, ואתניות זה מיוחס למוצא. אני תכף אביא את הנקודה. הבעיה הבסיסית התחילה על ידי השמאל הציוני. ואני אתן לכם כמה נקודות לכך. בתקופת מלחמת ששת הימים, לפני ששת הימים ואחריה, הרבה מתנדבים לא יהודים הגיעו לארץ. כדי להינשא לבנות זוגם, הם, מי שרצה, היה צריך להמיר את דתו. אתם מכירים עוד מדינה דמוקרטית ליברלית, אולי צרפת, שאנשים שבאים לסייע מתוך הזדהות צריכים להמיר את דתם כדי להיות אזרחים באותה מדינה? סימן שאלה? ברור שלא. יש עוד דוגמאות. למשל, האמת שנישואי תערובת בישראל, שאחד יוצא תימן מתחתן, אחת יוצא פולניה, זה נקרא נישואי תערובת. בני אותה דת, יהודים, זה נישואי תערובת. עכשיו הגענו למצב ממש מעניין שאחת ממוצא ערבייה מוסלמית התארכה עם אחד ממוצא ישראלי יהודי, וזה בכלל
זה הפך ל... אני מדבר לדוסי אבי של צחי, שזה כמובן, בעקבות השואה, זה דמוגרפיה, זה שואה. משה גולדה מאיר, ראש הממשלה המרשת שלנו, אמרה שמי שמתבולל מצטרפת, מצטרף לששת המיליונים, לא פחות ולא יותר. אבל יוסי, שנייה, רגע, לגבי הנישואי תערובת, תמונה וזה, זה קצת בחברה החילונית, באיזשהו מקום, כבר לא מהותי כמו פעם שהיה. יש שינויים, יש אולי שינויים, אבל עצם העובדה שיוצאים, מדברים על נישואי תערובת, בקרב מודל בני דת. אני הבנתי את ה... נו, זה ברור. זה דבר שכבר היום לא כל כך מתייחסים לזה ולא קיים. תלוי גם מי, תלוי גם מי, זה שוב. בואו, אז מה שאני רוצה להגיד, שעכשיו, לגבי העניין של הדמוגרפיה, לא סתם אנשים מדברים על דמוגרפיה, כי באתנוקרטיה, שהיא בבסיסה משטר דינמי ולא יציב, היא בהחלט, העניין הדמוגרפי מאוד חשוב לה. עכשיו, האמת היא שהמציאות היא קצת שונה, היא לא שונה, בגלל האישה. כי האישה היום, שהיא יותר משכילה, מביאה פחות ילדים לעולם, כולל האישה הערבייה המוסלמית הישראלית. לכן, במידה רבה, העניין הזה הדמוגרפי הוא דחליל מפחיד ומאיים שבישראל, נקרא לזה בגבולות המדינה עד ששת הימים, הוא לא באמת אחרי משמעותי. עכשיו, בפועל, הכיוון שאנחנו הולכים אליו, ופה רצה להפריד במה רצוי למה רצוי. איגר מדבר על אירופה, בחזון של אירופה, הלוואי עלינו שנהיה אירופה. אנחנו מאוד מאוד רחוקים מאירופה. כפי שגם אמר וכתב יוסף אגסי, יש שתי בעיות בסיסיות מישראל אחד, אי הפרדה בין דת ללאום, ואי הפרדה בין מיסוד המדינה למיסוד הדת, דבר שלא מאפשר צמיחתה של דמוקרטיה ליברלית, כי מדינה דמוקרטית ליברלית, יש הפרדה בין הדת ויש הפרדה בין המדינה ולא יכול לאום שום דת. לאום שום דת זה קיים במילט, וישראל, אני אסיים פה, וישראל היא מדינה שמשום מה מכירה בהרבה לאומים. למה מכירה בהם? אני לא יודע. חלק מהסיבות שמכירה בהם כי יש לאומים שהם בעצם נרשמים כלאומים בגלל שהם לא יכולים לרשם כיהודים. ואני אסיים ואומר לכם באיזה בדיחה אנחנו חיים. וזה מתייחס לטבלת הלאומים שקיימת במשרד הפנים, מרשם האוכלוסין, אני אקריא לכם. כי ישראל היא מדינת לאום, כן, אבל היא מכירה בלאומים. מה המשמעות ההכרה? זאת שאלה טובה, אבל חלק מהלאומים, תשימו לב. יש לאום מאוד ידוע של מדינה מאוד חזקה בעולם, השורי. שמעתם עליה? מדינה השורית. עכשיו, דרך אגב, הוכר הלאום החשוב ביותר במזרח התיכון, הארמי. הארמי זה לאום ידוע ביותר במדינה שלו, שיש לה יחסי חוץ וקשרים עם סין בכל העולם. כמה ארמים יש מוכרים בלאום הזה? אם אני לא טועה, כמה עשרות. אבל לאום ישראלי, אזרחי, זה אסור, זה לא לגיטימי. עכשיו, רק הקוריון, יש לאום אחד שהוא בלתי ידוע. יש לאום אחד שהוא טרם נרשם. יש לאום אחד גם לא ידוע, הוא לא בלתי ידוע, זה דומה אבל קצת שונה ממנו. יש לא נקבע, יש לא רשום, יש לא רשום אבל בוטל. יש הרבה לאומים ישראל. בקיצור, אנחנו חיים בסרט. בסרט הזה, כמו למשל המערה של אפלטון, הסרט שלנו כזה שיש מציאות שהיא שונה ולא קשורה בכלל למודל ולתפיסות של מדינה מתוקנת, דמוקרטית, ליברלית, מדינת לאום. זה לא קיים פה, נקודה. אני רוצה לענות למה שטען, וזהו על השאלה. אי אפשר לא להסתכל בעיניים פקוחות על הדת היהודית ששולטת בתוך ישראל.
היא שולטת במובן זה שהרבה מאוד מצוות דתיות נהפכו לחוקים. הרי בסופו של דבר, גם ההגדרה של ישראלי היא עשויה על פי חוק יהודי. מי שאימא שלו לא יהודייה, מה זה שייך לישראל? דברים כאלה יש הרבה מאוד. אני לא רוצה ללמוד, זה לא חשוב הרבה, אבל אני צריך לומר, זה הרצוי, ואני חושב, לצערי הרב, עכשיו המלחמה הזאת שתהיה ביחס לבחירות, אין שום גוף שאומר צריך לסלק את כל החוקים הדתיים, את כל המצוות הדתיות מחוקי ישראל. מי שרוצה שישמור לו על אחריותו מה שהוא רוצה. אבל לא יכול להיות שהמדינה, מדינת ישראל, תתנהג על פי מצוות יהודיות. וזה לא דבר שאנחנו צריכים להעלים אותו. אנחנו נגד המצוות היהודיות כשהן חוקים. זה מה שנקרא להפריד את הדת מהמדינה. כן. קח את המצוות שלך ותתפלש בהן. אבל אל תשים שום דבר כזה בתוך חוקים ישראלים. בתוך חוקים ישראלים. אני חושב שזה הדבר העיקרי. אני בהזדמנות רציתי להגיד דבר מה לגמרי שונה, אם אתה מרשה לי. השאלה שהיא עברי ויהודי. אז קודם כל כבר שמעתם פה הבוקר, שבימי היישוב העברי היה הנטייה הטבעית של תושבי היישוב העברי לקרוא לעצמם עברים ולא משום שם אחר. לא יהודים. הם יכלו לדבר על שלושה יהודים שעברו ברחוב, אבל מדברים על קבוצה. הקבוצה היא קבוצה עברית. זה הדבר הראשון שיש לו. עכשיו, מי שהתחיל בזה, אני צריך לספר לכם, היו תלמידי בתי הספר ועד 1913. כמה שנים לפני זה, התגבשה בין הילדים הכרה ברורה שהם שונים מן היהודים בכל העולם. והם לא היססו בכלל בגיל הזה של 12 ו-14 להודיע שנגד מה שאומרים להם המנהיגים היהודים בכל העולם. כי המנהיגים היהודים אמרו, לא, יקום בית ספר גבוה, אבל שם אי אפשר ללמד בעברית, צריך ללמד בגרמנית או בצרפתית. אלה עם השפות שיש שם. ומי שהתנגד לזה, ומי שניצח בסופו של דבר, היו הילדים, הילדים של בתי הספר, שהם יצאו מבתי הספר והכריחו למעשה את ההורים ואת היישוב להקים בתי ספר עבריים, ששם לא ילמדו את מה שיש בכל ישראל חברים או בבתי הספר של עזרא. מעניין מאוד לראות את הדברים האלה, איך שהם משבחים בית יתומות, שהן כולן בנות 10 או 12, שהן נלחמות למען העברית, לא עשו דבר אחר. אני מספר לכם כאילו בציטוט של דברים כאלה על בית היתומות בירושלים, שככה הם התנהגו. עכשיו אני צריך לומר לכם, זה ברור שהמילה עברית הייתה המילה המתאימה להגדיר את ההבדל בין יהודים ובינינו. אבל זה לא יכול להיות שהדבר הזה יישאר וישמר כשהמדינה כולה יש בה הרבה מאוד לא יהודים. אתה לא יכול לקחת ולהדביק עליהם את המילה עברית, גם מפני שחלק גדול מהם לא מדברים עברית, וגם מטעמים אחרים. המילה עברית נהייתה פסולה להגדיר בו, אבל כשהייתה מתאימה לכאורה, כי זה לא חל על כל תושבי ישראל. על כל תושבי ישראל צריך לקרוא בשם הלאום על פי שם המדינה, כמו שזה בכל מדינה ככה. מה זה צרפתי? זה שהוא איש צרפת, לא שום דבר אחר. ולכן באופן טבעי יצא השם ישראלי ולאום ישראלי. חצי דקה של פרסומת, בעוד שבוע, לכל היותר שבועיים, יוצאת מהדורה שלישית של ספרי בין דת ולאום.
הוא עוסק בשאלות שדנו פה כאן. הוא אמר רק בקיצור שדובר פה הרבה על זהות. האמת היא שמאז המהפכה המדעית לא דובר על זהות כיוון שראו בזה עניין פרטי. אחר כך, אחרי כישלון המהפכה התרופתית, הופיעה הרומנטיקה שאמרה שהזהות היא שבטית או לאומית, וזה הביא לפשיזם של הנאציזם. ואחרי מלחמת העולם השנייה בין מדעני החברה נעשה מקובל שלכל אדם יש כמה זהויות שהוא רוצה, אבל שחשוב שלאדם שיהיה זהות, כולל זהות לאומית כתחליף לזהות שלי. אני חושב שבסוף אני אסתפק, כי השאר זה הרבה מאוד מחקרים מדעיים שכדאי מאוד לקרוא וזה מעניין מאוד. ואני חוזר ואומר, מרבית הפוליטיקאים בישראל מפריחים סיסמאות בלי רצון ללמוד את משמעותם. יש לנו הרבה שקרים שעולים לנו ביוקר, וכדאי להיות יותר ביקורתי ולשאול מה אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים מדינה יהודית, דמוקרטי, מה זה דמוקרטי, מה זה יהודי ומה זה מדינה. אני חושב שרוב הישראלים לא יודעים מה פירוש המילים הללו וחוזרים על זה יותר מדי כמו מנטרה. ולכן צריך קצת ללמוד. תודה. אני אדם אופטימי. אני מאמין באבולוציה. אני משוכנע שמחר יהיה הרבה יותר טוב מאשר היום. ולא כדיבורים בעלמה, העולם, יש לנו הרבה אינדיקציות שבזכות כל מיני טכנולוגיות, מחר העולם של ילדינו יהיה פי כמה יותר טוב מאשר שלנו היום, כולל בתחום המוסרי. ואני יודע שכל אחד יזדעק וידבר על השחיתות של השלטון, זה נכון, אבל צריך לדעת רוב הזמן לעשות את ההפרדה בין השחיתות של השלטון לבין מצבו של העם. אנחנו חיים איזושהי מגמה כלל עולמית שמשפרת את החיים שלנו לאין ארוך. ואפרופו, כל שנה מתפרסם בשנתון סטטיסטי סקר, אתה ישראלי או אתה יהודי. סרג'ו דלה פרגולה טיפל בזה הרבה שנים עד היום, והתוצאה היא מדהימה, אנשים לא מודעים לזה, אנשים מאוד פסימיים. בניגוד למה שרוב האנשים חושבים, הישראליות דוחקת בצורה סוחפת את הזהות היהודית. בעבר זה היה סחף גדול מאוד, זה התמתן היום, אבל עדיין, עד היום הישראליות הולכת קדימה יותר על חשבון היהודיות. ואם אנחנו רוצים לשכנע אנשים, אי אפשר עם הפסימיות הזאת ששמעתי כאן. צריך קצת אופטימיות בשביל לשנות את הדברים. תודה רבה.